תספר, מה אתה אומר, מה אתה רוצה שנספר? תשמע, נראה לי ש... אולי כמו שכבר אמרתי לך קודם... מבחינתי אפשר להתחיל מההתחלה, תגיד מאיפה אתה רוצה להתחיל. בוא נתחיל מעכשיו, אנחנו נמצא... אוקיי, בדרך. אוקיי, כן, אוקיי. נושאי שיחה לא יחזרו, אני מבין. אוקיי. הנושא של מדיטציה למשל, כן? אני שמעתי אותך טוען כמה וכמה פעמים שמדיטציה זה סמים, מדיטציה זה לא מועיל, מדיטציה זה לא מוביל לאן שאתה רוצה להוביל את האנשים, או לאן שאתה מכוון, whatever, כן? עכשיו, אני כשראיתי את הוידאו שלך עם קאבר למשל, אז כשהייתי איתך בשיחה, אז התשובות שלך היו אחרות. כשראיתי את הוידאו שלך עם קאביו, אז שם אתה הסברת שניסית בעבר מדיטציות והגעת למקום שהבנת שאתה בעצם לא מצליח לוותר על הרצון. אתה עדיין יושב, אתה עדיין יש לך איזשהו רצון. בוא נדבר על זה מההתחלה, בוא נדבר על המדיטציה. כן, אנחנו מדברים. אוקיי, בוא נדבר על מדיטציה, יאללה. אוקיי, יאללה. בוא נראה מה האמת. אוקיי. שלי לפחות. כן. תראה, אני מבחינתי, יש תהליך שכלי, שבין שכלי, לא רגשי, לא כלום. אני בכוונה אומר שכלי כדי לעשות קונטרסט, אוקיי? בפועל, כדי לעבור את התהליך השכלי, אתה צריך גם ברגע שלך להתכוונן אליו, כי אתה לא יכול לחשוב על מה שאתה לא יכול להרגיש, ואם זה יכול. עכשיו, בעיקרון יש תהליך שכלי מאוד ספציפי, כאילו יש משהו מאוד ספציפי שבן אדם צריך בעיניי להבין אותו. מאוד ספציפי בדיוק מדויק. עכשיו, כל שאר הדברים בעולם, מבחינתי הם סוג של הקדמות, הם סוג של עטיפות, של מארזים, כאילו אני יכול לארוז. כאילו הבן אדם צריך לעבור את זה. עכשיו, או שהוא עבר את זה, או שהוא לא עבר את זה. כאילו אם הוא עבר את זה הוא סיים, לא עבר את זה הוא לא סיים. משהו ספציפי. עכשיו, בעיניי, מדיטציה, או תפילה, או התבודדות, רבי נחמן נגיד דיבר המון על התבודדות. כמה שאתה, אתם מעריצים את המדיטציה, רבי נחמן נגיד העריץ את ההתבודדות. התבודדות. רבי נחמן אמר, ההתבודדות זה מעלה עליונה וגדולה מן הכל. כאילו, היה הכי חשוב. אבל אני נגיד כמעט לא מדבר על התבודדות, למרות שהרב שלי, מחרות, התעסק בהתבודדות, ואני התעסקתי בהתבודדות גם כן המון ככה, כאילו מהבוקר עד הערב. בשדה, תבין? כאילו, עשיתי המון התבודדויות. אבל מה שאני הבנתי זה שכל התהליכים האלה הם לא המטרה. עכשיו, מה שקורה בעולם שלנו, שהרבה אנשים הופכים את ההקדמה לתכלית. זאת אומרת, את האמצעי הוא הופך למטרה. עכשיו, המדיטציה זה סוג של דרך להגיע למשהו. כמו שכל דבר זה דרך לגלל משהו, גם נגיד מי שרוצה להיות אלוף העולם באגרוף, גם צריך לעבור תהליכים נפשיים ואינטלקטואליים וזה, כדי לעמוד בלחץ של הירים, והוא צריך גם לעשות עבודת נפש כדי לעמוד בסטרס של הלחץ של הקרב. אבל מבחינתי המדיטציה זה סוג של עטיפה שאמורה להוביל אותך למשהו. עכשיו, מה שקרה זה שבעולם יש המון עטיפות, ואני החלטתי שאני כאילו אומר לאנשים את מה שיש, אני כאילו מוכר את מה שיש בתוך העטיפה. עכשיו, הדבר הכי קרוב למה שיש בתוך העטיפה מבחינתי זה ההבנה. אני אומר לו, אתה צריך להבין. עכשיו, וברגע שבן אדם שאני קולט ממנו שהוא נאחז בעטיפה של הדבר, אז אני אומר לו, עזוב, זה גרוע, זה לא ייתן לך שום דבר. למה? כדי שהוא יבין שלא זאת התכלית. זאת אומרת, אני לא נגד מדיטציה. אני בעד מדיטציה, כמו שאני בעד הרבה דברים הפוכים. אני גם בעד שבן אדם הרבה דברים. אבל אם בן אדם אומר לי, האם זאת הדרך? אני אומר, עזוב, זה בלבול מוח, לא זאת הדרך. כי אנשים חושבים שהמדיטציה תביא אותם. עכשיו, שלא אומר אתה. אומר, אנשים בחברה שלנו, אם אני מתרגל מדיטציה, המטרה זה לא המדיטציה, המטרה זה שתבין את עצמך. אז אם הוא אומר, אני הולך להבין את עצמי, תבין את עצמך, האם נוח לך לשבת ככה, יושב ככה, מה אכפת לך תשב. אבל אנשים הפכו את התרגולת למטרה. ולכן אני מנסה להעביר להם את המסר שהמדיטציה היא חסרת משמעות, או שאפילו מזיקה. למה אני אגיד שהמדיטציה מזיקה? כי כשאני אומר למישהו שהמדיטציה מזיקה, יש שתי אפשרויות. או שהוא מבין שהמטרה היא זה לא המדיטציה, או שהוא לא מבין שהמטרה היא זה לא המדיטציה. עכשיו, אם הוא מבין שהמטרה זה לא המדיטציה, אז הוא גם לא ישאל אותי מה דעתי על מדיטציה. כי מה זה משנה מה דעתי על מדיטציה? המדיטציה זה רק דלת.
אבל כשמישהו שואל אותי מה דעתי על מדיטציה, זה כאילו הוא חושב שזה המטרה. אז אני אומר, תקשיב, זה גורם לך נזק. כאילו, והמסר הוא שהאחיזה שלו בדרך גורמת לו נזק, כי המדיטציה היא לא התכלית. זה הרעיון. מה אתה אומר? אני מנסה להגיד דברים בצורה כמה שיותר קרובה. לא, לא. קודם כל, אני מסכים איתך על כל מה שאתה אומר. אני רק לא מסכים איתך קצת על הסגנון. כן? אוקיי. בוא נדבר על זה. הקטגוריה זה שלהגיד, כן? קודם כל, בדרך כלל אנחנו נגיע למה זה מדיטציה, מה זה הבנה ומה זה היעד הסופי שאתה מדבר עליו. אז כשאתה אומר למישהו שמדיטציה זה לא טוב, כן? ונניח שאותו בן אדם לא מבין שהמדיטציה זה לא המטרה, אז למה לא לתת לו את מה שהסברת עכשיו, כן? כאילו, למה לתת לו את הטז הזה, זה לא טוב, זה על הפנים, מה תלך לשם, כן? אלא להסביר לו, זה שזה טוב, כל עוד אתה מבין שזה לא באמת המטרה, כל עוד אתה לא נאחז בזה והופך את זה ליעד הסופי שלך, אלא רק נעזר בזה ככלי, כן? למה לא להגיד לו את זה ככה, כמו שאמרת עכשיו? אוקיי, מה ההפך של מדיטציה, נגיד? התעסקות ב... נגיד לריב עם השכן, זה ההפך של מדיטציה, נכון? לא, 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 בעיני אנשים, לא בעיניך. כשבן אדם הרחוב ואומרים לו את המילה מדיטציה, הוא יכול לראות מישהו שרב עם השכן שלו כתרגולת מדיטטיבית? רוב האנשים לא. יפה. אני מדבר לרוב האנשים, אוקיי? המילה מדיטציה אצל רוב האנשים זה נתפס כלבוש חיצוני. נכון, נכון, נכון. אז לכן אני שואל לו את זה. עכשיו, אני יכול להגיד לו כן, אבל אז אני גם יכול להגיד לו שהוא גם יכול לחזור בתשובה, הוא גם יכול לעשות הרבה דברים. למה דווקא מדיטציה? כאילו, אנשים נתפסים בשפה העממית שלנו, מדיטציה, יש לזה פירוש מאוד ספציפי, זה לא מה שאתה חושב מדיטציה. רוב האנשים שאומרים את המילה מדיטציה, לא מתכוונים משהו. מה שאני עושה זה מנסה לתקן את התפיסות השגויות שיש לאנשים לגבי מדיטציה, אוקיי? עד שהם יבינו שמדיטציה זה שום דבר בעצם. אבל לא צריך, אבל לדוגמה, במקום זה נגיד. למה לשנות את התפיסות שלהם על מדיטציה, okay. אם אפשר פשוט להסביר להם מה כן צריך ולמחוק את המילה מדיטציה? כי אין לי מילה יותר טובה לזה פשוט. למה? ומה אתה מסביר? נגיד, למדות, okay. לדעתי מדיטציה זה התבוננות עצמית, משהו כזה, לא? כן, okay, תראה, מה ש... נכון, בתרגום המילולי שלו. לא, לא, אז זהו, זהו, שלא. אני לא יודע מה התרגום, המילה מדיטציה כל כך עתיקה, כן? שאין לה, יש לה מיליון משמעויות. אני יכול לדעת okay. מה זה. Okay. שנייה, אז מה. כאילו... אז כמו שדיברתי עם משיפז קודם, מה שאמרתי לה, הטופ של הטופ של, של הטופ של המדיטציה זה שאתה פשוט לא עושה כלום. אני לדוגמה לא מסכים לזה, אבל רגע, אבל הנושא כרגע זה ההתייחסות הספציפית שלי למדיטציה. אני מבחינתי לקחתי את כל הלקסיקון של המילים הקיימות, מבחינתי כל הלקסיקון זה הכל לבושים של משהו אחד. עכשיו, מבחינתי לקחתי את כל המילים שאני מכיר, המילה הכי קרובה למה שאני חושב שצריך לעשות זה הבנה. עכשיו, כל שאר המילים פסלתי, זה לא את המדיטציה פסלתי, זה כל המילים. אבל המילה הבנה היא בעייתית, אנשים חושבים שהם מבינים כל הזמן ולא מבינים כלום. מה אמרתי? אני מסכים איתך, אמר, אני מסכים. לא יותר טובה מהמילה מדיטציה. לא, אני לא מסכים איתך. יותר טובה ממדיטציה, למה? כן, כי במדיטציה, כי בשפה שלנו, אתה עושה מדיטציה, כי בשפה שלנו במדיטציה, אתה מנסה להבין את... תראה, מבחינתי אני חוזר לנקודת התחלה, מבחינתי, הסוף מגיע באמצעות שהשכל שלך רואה סלש לא רואה משהו מסוים. זהו. ולכן אני מנסה לא לעטוף את זה בשום דבר, אלא להגיד את זה כמה שיותר קרוב לאמת. כל, תראה, עם ישראל, נגיד שהעולם קיים 5,000 שנה, בסדר? בסדר, 5,000 ניתן לו. עם ישראל 3,000 שנה מחכה למשיח, הם עדיין לא יודעים, ימינה או שמאלה, הרב, הרב הזה או הרב הזה? אומר להם, חלס. אי אפשר להמשיך... כל הדרכים מובילות, אני יכול להגיד לו תקרא תהילים כל היום, בסוף תיגאל. גם זה נכון, גם שאתה קורא תהילים, אתה גם כן בסוף... אבל זה בסוף בסוף. שאלה מה זה סוף. בסדר, אבל... מה, אם אתה קורא תהילים אתה בסוף ניגאל? כל דבר שאתה תעשה אותו במסירות נפש, ואתה תלך איתו עד הסוף, אתה תיגאל. זה לא משנה מה בכלל. באמת? לא התשובה הספציפית שאתה דיברת עליה בתחילת... אם את מחליטה, אני רוצה להיות הבשלנית הכי טובה בעולם, נניח, ואת הולכת על זה, שאת הולכת להיות הבשלנית הכי טובה בעולם, את בסוף תגיעי לאחדות. למה? כי כדי להיות הכי טובה בעולם, את צריכה להבין את נפש האדם, צריכה להבין מה גורם לבן אדם ליהנות מאוכל, את צריכה להבין איך עובד הרצון של הבן אדם, את צריכה להבין את... בסוף צריך, כדי לעשות משהו הכי טוב בעולם, צריך בסוף להבין את המנגנון עצמו. אז זה לא משנה מה, העיקר שאת אומרת, אני הכי טובה בעולם, שאי אפשר להיות יותר טובה. אז זה לא משנה מה תעשי. אפשר להגיד משהו? כן. אני
זה בדיוק לדעתי, איך שאני תופס לפחות את המדיטציה. מה שאמרת בדיוק עכשיו, מה הכוון מדיטציה? להתמרכז. אבל זה בדיוק איך שאני, אבל אני תופס ככה כל תהליך. בסדר, אבל אנשים לא תופסים את זה ככה. כאילו, מרכז, כמו זה. כשבא בן אדם ושואל מה דעתם מדיטציה, השואל לא מבין מהי מדיטציה. כי אם הוא מבין מהמדיטציה, הוא לא שואל מה דעתי המדיטציה. בסדר, אבל נניח שהוא לא מבין, אז יש פה כמה אפשרויות להגיב. אחד זה להגיד לו, עזור אותך, מדיטציה זה לא טוב, או להסביר לו, או לשאול אותו עוד כמה שאלות, להבין מה הוא לא מבין, ואז לעזור לו להבין מה שהוא לא מבין. יש כל מיני אופציות, כן? לא חייבים להגיד לו, תח, עזור מדיטציה. למה לא? למה לא בעצם? אפשר, אבל... לא חושב, זה למה לא? אני רואה את היתרונות שבדבר. יש בזה יתרונות. זה כאילו דוחף אותו להמשיך לחפש, זה כאילו שולח אותו להמשיך לחפש. אבל זה כלים. אבל זה... לא משנה, שימשיך לחפש. אתה השתמשת בכלי הזה. מבחינתי שיגיד, אני רוצה להבין את עצמי, וכדי להבין את עצמי נעשה מדיטציה. אבל לא אני לא עושה מדיטציה, מה אכפת לי מה אתה עושה? מבחינתי תריב עם השכן שלך בדבר הזה. הדברים שאתה, המשימות, התרגילים המחשבתיים שאתה נותן, מאוד מאוד לא פשוטים לביצוע. הם דורשים ריכוז, הם דורשים בהירות, הם דורשים הרבה דברים שאני יכולה לעשות רק עם מדיטציה. אז אני הולכת, למשל, עכשיו לשבוע ופסנה, ואני הולכת לקחת את הספר שלך, מבחינתי זה שני דברים שהם משלימים. זה תומך בזה, מבחינתי זה הכרחי בשביל זה. כי בלי מדיטציה לא הייתי מגיעה לפה בכלל. לא הייתי יודעת לחשוב על המחשבות שלי בכלל. לא הייתי רואה את המחשבות שלי. המדיטציה הפרידה אותי מהמחשבות שלי, והיום אני יכולה לספר לך עליהן. אבל היום שאת הולכת לויפאסנה, זה בגלל שאת רוצה שיהיה לך זמן פנוי לקרוא ספר. לא זמן. לא זמן. את רוצה את ההתבודדות שלך. לא זמן, בגלל שזה מחדד לי טוב. אבל את לא הולכת בשביל לשתוק, אבל זה ההבדל. אבל זה ההבדל שאת לא הולכת לויפאסנה כדי לשתוק. את לא חושבת שהשתיקה תביא אותך לאיזה משהו. וואי, זה אמצעי. אגב, ויפאסנה זה לא שתיקה. לא, אני דיברתי עליה. הנה, לדוגמה. אני אסביר לך משהו. אתה, בעיניי, מנסה להגן על קודשי משהו. למה? לא, למה לך? אני תגן עליהם. שרוף אותם באש. מה אכפת לך? כן, ויפאסנה. למה לך להגן עליהם? מה אכפת לך אם ויפאסנה שתיקה? אנשים ידעו שיש דרכים טובות. למה לא? למה? אין לי מה להגן. אני רק רוצה שאנשים ידעו שיש אופציות טובות בעולם הזה. למה? אתה רוצה שמחשבו שרק הדרך שלך היא טובה, ואני רואה... אני לא יודע רק הדרך שלי, מה הדרך שלי בסך הכל? תראה, אני שמעתי ממך כמה פעמים בינינו את האמירה שרק הדרך שלי היא טובה, כל המורים האחרים לא טובים, ואצל כולם... שזה נושא אחר דרך. ואצל, אוקיי, נושא אחר, אתה יודע שכל הנושאים עם אותו נושא דרך. אז עוד אמירה כמו... אבל זה משהו שאני חושב אותו בלי קשר לסיפור המדיטציה. אצל כולם... אצל כולם אתה צריך ללכת לנסות, לבדוק ורק אז לדעת, ואצלי לא, משהו כזה היה אצלך. לא, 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 וזה כדאי לדייק מאוד. אז בואי נדייק. אני מה אמרתי? אני לא יודע מה אמרתי. מה האמת? לא יודע, אני לא חושב... תכף רגע איזשהו פוסט בפייסבוק שכתבת ש... פייסבוק זה מקום להעברת חצאי מסרים. אבל תשמע, אז ככה אפשר לדבר על הכל. לא, נכון, לא, אבל בסדר, אבל שזה שני נפגשים, מה? זה כמו בן אדם רואה את ה... את הזנב של משהו, הוא חושב שזה זה, זה לא זה, זה משהו אחר. חכה, לך תראה את הבן אדם. הנה, הנה, לא, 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 למה אתה? אבל הוא עובד פה. אין. מה יש לכם אתם? שכחתי. טוב, הלאה, בוא נמשיך. כן. כן. אז רגע, קודם כל את עניין המדיטציה. עכשיו בוא נחדד את זה עוד יותר, למה אני שולל את סיפור המדיטציה. בוא נעשה למה אני שולל. קודם כל, מה החיסרון? בוא אני אסביר מה בעיניי החיסרון בזה שאני שולל את המדיטציה. Okay. החיסרון בזה שאני שולל את המדיטציה, שזה כאילו מראה שאני לא באמת מבין את המציאות, כי אם הייתי מבין את המציאות, לא יכול להיות שאני אשלול. בפרט שאנשים מנסים לחפש מסר של אחדות, אם אני שולל, זה הפוך מאחדות, וכולי וכולי וכולי. יש המון חסרונות בלשלול מדיטציה. אבל מצד שני, אף על פי כן, אני חי בעולם של צמצום, ובעולם של צמצום אני צריך לבחור עמדה. כאילו, אני לא יכול לשחק את כל המשחקים בו זמנית. כאילו, כשאני מדבר עם בן אדם, אני צריך לבחור מה אני רוצה עכשיו, להגיד לו שאני זה או זה, כאילו, צריך בסוף להחליט. אז אני במשחק הזה של החיים האלה, החלטתי לבחור את האופציה ההפוכה, את האופציה ששוללת את כל מה שהוא לא בדיוק. בעיניך? לא, בסדר, ברור שזה בעיניי. אני לא עוז בעיני מי, אני מדבר בשם עצמי. עכשיו, אז החיסרון של לשלול מדיטציה, זה כאילו אומר שאני לא מבין מה טוב במדיטציה. עכשיו, אם אני לא מבין מה טוב במדיטציה, אז איך יכול להיות שאני מחובר לאלוהים, אבל לא מבין מה טוב במדיטציה, נגיד. זה לא רק החיסרון היחיד, החיסרון האחר הוא שיכול להיות שאותו מהאדם הולך ולומד מה זה באמת מדיטציה,
הוא היה מגיע לכל הדברים הנפלאים שמדיטציה יכולה להביא אותו. אבל אני לא כל כך מסכים איתך, אני אבל לא מסכים איתך. אני מבחינתי בן אדם שהולך לאוניברסיטה לעשות תואר ראשון. אני חושב שזה, והוא משקיע בתואר, אני חושב שזה אפקטיבי לא פחות ממדיטציה. למה? כי אני, כי אנחנו לא, יש משהו בסיסי שאנחנו לא מסכימים על כל כך. אני מבחינתי... מה אנחנו לא מסכימים? בוא נדבר על הבסיס של... מה בסוף צריך להגיע? יש בסוף דלת ספציפית שצריך לפתוח אותה. מאוד ספציפית. בוא אני אספר לך מה אני יודע, ונראה אם אתה מסכים איתי, ואולי אתה מדבר על יעד אחר, ואז נדבר על זה, בסדר? לא על יעד אחר, על דרך אחרת. לא, בוא נדבר על היעד. אני רוצה... אנחנו מדברים על היעד הסופי של אחרי הכל. היעד הוא האמת. מבחינתי היעד הוא האמת, אוקיי? אוקיי. האמת. מה באמת קורה פה? כאילו, what the fuck is really going on, כן? אוקיי. אז יש לנו, כמו שאמרתי גם קודם, נגיד את זה עוד פעם, אנחנו יודעים שכל מה שעבר... רגע, כשאתה אומר יעד, היעד של מה? של הדרך הרוחנית, היעד של האדם? כן. זה היעד שאתה חושב שאני מוביל אליו? בוא נדבר על היעד שאני מדבר עליו. שאתה מוביל אליו, או הדרך באמצעותה להגיע ליעד? לא, על היעד עצמו. היעד עצמו, אוקיי, היעד עצמו נגיד זה אמת. היעד עצמו זה אמת, אוקיי? אוקיי. כלומר, אני מדבר רגע על הלוגיקה שמאחורי הדבר, כן? למרות שהלוגיקה היא לא זאת שמובילה. אבל לא משנה, בוא נדבר רגע על הלוגיקה. אז, אם ניקח את כל מה שעבר, מהרגע הזה ועבר, זה עבר, זה זיכרונות, נכון? זיכרונות עם פרשנויות וכו'. זה מה שהיה, זה מה שהכי יש לנו, בנק של זיכרון עם פרשנויות. גם העתיד זה סוג של דמיונות. בדיוק, העתיד, דמיונות, פנטזיות וכולי. עכשיו זה זיכרון. אז בוא נסכים רגע שאם יש אמת, אז היא קיימת ברגע הזה, ולא בעבר ולא בעתיד. לא מסכים כל כך, מי החליט, אולי יש אמת בעבר, אולי אין אמת. אני מדבר על אמת שהיא בלי אולי. בוא נזרום איתך, נו. בוא נזרום איתך. שאין בה אולי. אני לא כל כך מסכים לזה, אבל בוא נניח. אוקיי, אז אני אומר ככה. אולי אמת נמצאת בכל הרגעים. אני מדבר על אמת שאין בה אולי. שאין בה אולי, כי אין מי שיגיד אולי. אתה אומר שכאילו באופן יחסי הרגע הזה הוא יותר ודאי מאשר הרגע הקודם, הרגע הבא. הוא לא יותר ודאי, הוא היחיד שאתה נמצא בו. אוקיי? היחיד שאתה נמצא בו. אוקיי? היחיד שאתה חווה. מניח. גם אם אתה עכשיו בהווה יושב ומדמיין את העבר או את העתיד, אתה עדיין נמצא בהווה. אוקיי? הגוף שלך נמצא בהווה, אתה נמצא בהווה. אוקיי, אז אני מדבר על החוויה. למרות שאפשר להגיד שאתה אף לא בהווה, אתה תמיד זה בשילוב של עבר ועתיד. אוקיי, אני זורם איתך, נו, אוקיי. אני מדבר על חוויה שאין בה אולי. איך יודעים שאין בה אולי? כי אין מי שיגיד אולי בכלל. אוקיי? אין אופציה להגיד אולי. ולזה קוראים אמת לצורך העניין? אם אין אולי זה נקרא? רגע, תן לי על השלב. אוקיי, כן, אוקיי. השלב הראשון זה להבין שכל מה שקורה קורה ברגע הזה. אוקיי? השלב הבא להבין מה קורה ברגע הזה, כן? יש גוף שמייצר תחושות פיזיות, כן? רגע, השלב הראשון, להבין מה קורה פה. שסך כל חוויותיך הן מתנקזות לרגע אחד שבו יש לך זיכרונות ודמיונות על העתיד. כן. שלב א' בהבנה. אוקיי, שלב א' אוקיי. בהבנה חוץ מזה, שלב ב' או ג' או א', לא משנה מה, זה שיש גוף, הגוף משדר תחושות, כן? תחושות עצביות כל הזמן, כן? ויש תודעה, מה שאנחנו קוראים לסכר, אני לא איך אתה קורא לזה, אני קורא לזה תודעה, מים, שנותן פרשנויות, כל הזמן מייצר פרשנויות, זה טוב, זה רע, זה מזכיר לי את העבר, זה מקפיץ לי לעתיד, זה עושה לי כל מיני אסוציאציות וטראומות ילדות, זה מתפרש לי כמפחיד, זה מתפרש לי כלא מפחיד, כן? כל הזמן בדואר. והכל אבל קורה ברגע הזה. הכל קורה ברגע הזה. כל הזמן. אוקיי. כל הזמן. אוקיי. עכשיו אני אומר, במצב כזה, זה מה שאני רואה. אז איך אני יכול לדעת מה האמת, כן? כל הפרשנות שהמיינד נותן לי, היא בהכרח לא אמת, כי גם כי זה כל הזמן משתנה, גם כי זה כל הזמן מבוסס על פרשנויות של העבר, שאם אני אלך אחורה, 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 אני אגיע לזמן שבכלל לא הייתי, הייתי תינוק וקיבלתי מסרים מההורים שלי ותכנתו אותי, זה בכלל לא שלי. אוקיי? אז אני לא יכול להסתמך על אף פרשנות כדי לגלות מה זה האמת. בהנחה שיש אמת, בהנחה שהאמת היא יציבה, בהנחה ש... אוקיי. אז עכשיו, האמת שמעניינת אותי איזה אמת, כן? מי אני, תכלס? מי אני? כאילו, מה קורה פה ומי אני, כן? אוקיי. אוקיי. אז אני אומר כזה דבר, הלוגיקה, כן? אם אף פרשנות היא לא האמת, אני צריך לשאול את עצמי שאלה מאוד יסודית. מי אני לפני הפרשנויות? אם אין לי שום פרשנות על העולם, מי אני? אוקיי? אוקיי. ואז אני אומר, זה מה שאני עושה במדיטציה. במדיטציה אני יושב, ואם אני מבין מדיטציה נכון, אני פשוט לא עושה כלום. פרשנויות באות, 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 אני לא מייחס בהם. אני לא מייחס בהם. פרשנויות באות, באות. אתה מחוץ לפרשנויות. אני לא עושה כלום. אני לא עושה כלום, אני לא עושה שום דבר. אני בכלום. בדיוק, עד שמגיע, עד שהפער הזה, ביני לחוויה שלי הולך מצטמצם, מצטמצם, עד שמגיע חוויה של אחדות, שבה אין שום דבר. הפער ביני לבין החוויה שלי, איזה חוויה? כל עוד אני נאחז באיזושהי באיזושהי מחשבה או באיזושהי תפיסה, אז אני מקביל את עצמי, אני עושה את עצמי מוקטן, דואלי, כן? זה אני לא, מקביל את עצמי כל הזמן. כל הזמן בנפרדות, מפריד את עצמי מהשאר על ידי זה שאני מזדהה עם איזושהי תפיסה, כן? עכשיו, ברגע שאני מפסיק לעשות את זה,
גם התפיסות הולכות ורצות מולי מול המסך שלי ולאט לאט נרגעות, וגם האחיזה שלי. אבל למה נרגעות? בהכרח נרגעות? כי אני לא מזין אותם, אני לא מתדלק אותם כל הזמן. אבל הן באות מעצמם בכל מקרה, יכול להיות שפתאום אתה תריב יותר עם אנשים וזה מעצמו עדיין. לא, אני אומר, בתוך החוויה של המדיטציה... אה, מבחינתך הן נרגעות. כן, הן נרגעות, אבל זה לא הנקודה החשובה פה, אם הן נרגעות או לא נרגעות. מה שיותר חשוב זה שהאחיזה שלך, ההצמדות הבלתי נשלטת שלך, לזהות השלייתית הזאת של אני זה התפיסה הזאת, אני זה התפיסה הזאת, הולכת ודואכת, עד שאתה מרפא לגמרי. וכשאתה מרפא לגמרי, אתה חווה מה שנקרא אחדות. אחדות זה שאין שם אף אחד, אין שם אני, אין שם שום דבר, יש פשוט ככה. פשוט ככה, אין שם תפיסה, אין שם שום דבר. וזה משנה אותך. אבל זה בסוף, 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 בסוף. אז אני מדבר. אוקיי, אוקיי. אז אני לדוגמה מדבר על משהו אחר. אוקיי, יאללה, בוא נשמע. אז קודם כל, בוא אני אחזור על מה שאמרת. שנראה שהבנתי. שאמרתי? שאני אמרתי? כן, כדי שאתה יודע, כשמישהו אומר אני חושב אחרת, אומרים לו קודם כל תסביר מה הבנת. כי אולי הוא לא הבין, והוא תכף יגיד את מה שאני אמר, רק החליף את המילה. יאללה, סופר. אז אני אומר, אני חושב הנה, הליצן, בוא נראה מה יעשה. דבר, דבר בחוץ. תראה מה איך אתה יכול לעשות, אין לי יש. יש לי. תסתכל, קודם כל בוא נראה שאנחנו נסכים שאני הבנתי אותך. יאללה. אפילו אני אפתח את זה קצת, אני אשתדל לא לחרוג יותר מדי מה... אז בעיקרון פשוט, יש לנו זמן, חוויית זמן. אפילו נפתח את זה לחוויית זמן ומקום, אתה בסופו של דבר נמצא במקום וזמן אחד, שקוראים לו הרגע הזה והמקום הזה. כל החוויות שלך זה בעצם חוויות שבאות מזמנים אחרים, בעבר, בעתיד, וממקומות אחרים שהם לא איפה שאתה. לא, אני באות גם מהרגע הזה, הגוף משדר מהרגע הזה כל הזמן. לא, בסדר. לא, לא, רגע, אני זה לא הגוף שלי. לא, אני זה לא הגוף, אני זה הנקודה. לא, אין נקודה. שמזדהה עם הגוף, לא? אין נקודה. רגע, אני זה הגוף שלי, פיזית, את האמת, אני זה הגוף שלי, בתפיסה שלך אני זה הגוף שלי? לא. אני זה לא הגוף שלי, נכון? אני זה התודעה, המיינד. לא. גם הגוף שלי זה סוג של תפיסה. נכון. בסדר, בסדר, אז בוא נדבר מהפרספקטיבה הזאת כבר. מה שאתה מגלה בסוף זה שאין אני. בסדר, בסדר, אז לא, אבל בסדר, לא, אז בוא נתחיל מה זה. שאני נמצא בנקודה אחת של זמן ומקום, ושכל השאר זה בחוויות שבועות מסביב. הן מתחלפות ומשתנות והן דואליות כי הן כל הזמן זזות ויש נפרדות וצורות וכו' וכו'. וככל שהמיינד שלי מזדהה יותר עם הדברים המשתנים, אז ממילא יש את הסבל, כל שאר הסיפורים. וככל שהוא מתנקז יותר לכיוון של הרגע הזה והמקום הזה, אז בעצם הוא מוריד את הפרשנויות של העבר, מוריד את המשמעויות של העתיד, משמעויות עבר עתיד. אז המילה הוא מגיע לאותנטי, למחויב, למוחלט, לאחד. מה זה מחויב ומוחלט? זה מילים שלך, אני לא מכיר אותם, אני מגיע לך. לא, לא, למוחלט הכוונה לדבר שתמיד, של היציב, של היציב. לפני פרשניות, לפני הכל. כן, כן, הדבר שאינו משתנה. הבסיסי ביותר, כן. הדבר שאינו משתנה. הדבר שאינו משתנה, ואז הוא מגיע לשקט נפשי, וכו' וכו' וכו'. ואז החוויה הזאת שם כל הזמן. אתה לא אותו בן אדם אחרי החוויה הזאת. יפה. עכשיו אני לדוגמה. לא מסכים עם זה. אוקיי, בסדר, אני רוצה שיהיה ברור מה הבנתי וברור מה לא מסכים. אני מבחינתי, בחיפוש הרוחני שלי, מבחינתי לפחות, עברתי גם בדרך הזאת. עכשיו, כשאני הגעתי ל... כשאתה אומר עברתי בדרך הזאת, אתה אומר שהגעת עד הסוף שלה? לא, קודם כל אמרתי עברתי בדרך, עוד לא אמרתי לאיפה הגעתי. אמרתי עברתי בדרך, כלומר... זאת אומרת שהלכתי בדרך, זו הכוונה שאו שהלכת בעד הסוף. בוא נגיד חשבתי ככה. אוקיי, תפסתי את המציאות כפי מה שהצגתי כרגע. אבל אני לא מדבר איתך על מחשבה, אני מדבר איתך על השכרה דרך שעברת. כן, כן, רגע, בסדר, אני הכל ברמת חוויה, לא בספר שקראתי אמרתי לו, בוא נעבור לשני. ברמת שביום יום ככה חוויתי. עד החוויה הזאת שאני מדבר עליה? הלכתי ומעבר. מה זה מעבר? זה מה שאני עכשיו בדיוק באתי להסביר. אני, אולי זה מחלת נפש, אולי לא יודע מה, אוקיי? אני החלטתי שאני רוצה כל דבר 100%. מי החליט לי את זה? לא יודע. סיפור. למה? לא משנה למה. ככה זה... האם הייתי מודע לזה שזה מה שאני רוצה? לא יודע. עובדתית, אני יום אחד קלטתי שכל הבעות שיש לי בחיים זה בגלל זיכרונות וזה רק פירושים וזה לא באמת קיים, אני חושב שזה קיים וזה לא באמת העתיד לא קיים, אני רק חושב שהוא קיים ובעצם ברגע הזה אין לי שום בעיות כי זה עוד לא קיים והעבר לא קיים וכו' וכו' וכו'. אז ראיתי שזה כל כך טוב. כי זה טוב? אז אמרתי, אם זה כל כך טוב, אז אני יש לי מספיק אגו,
שאני, ואני אוהב את עצמי, אז אני רוצה את זה 24 שעות ביממה, 100%. לא 99%, לא 30%, 100% מהזמן, 100% חוויה. עכשיו מבחינתי. עכשיו, מה שקרה אחר כך, זה שאני ראיתי שאני לא מצליח להגיע ל... 100% מהזמן להיות רק ב-100% ברגע הזה. מה זה אומר מבחינתי? אם אני מקצין את הדבר, אם אני, בוא נקצין, כי אני מבחינתי כל דבר מקצין. אוקיי. אתה יודע, זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שאני רוצה לדעת, נגיד שיש לי פה נייר לבן, יש בו נקודה שחורה. ואני רוצה שהנייר הזה, נקודה מאוד קטנה, ואני רוצה שהנייר הזה יהיה לבן ב-100%. מה אני עושה? לוקח את הנייר, לוקח אותו לאור השמש, שם זכוכית מגדלת, ומתחיל לעבור נקודה נקודה, עד שאני רואה שהוא 100% זה לבן. אז אני מבחינתי, בוא נקצין את, את הדבר, סתכל. מבחינתי, אם אני רואה מולי שולחן, מבחינתי, ואני יודע שזה שולחן, אני בחוויית נפרדות. עכשיו, אתה יכול להגיד שזה פירוש, אבל מבחינתי לפחות, אני הבנתי שאם אני רואה שולחן ואני מבין שזה שולחן, כדי להבין שזה שולחן, אני צריך שיהיה לי זיכרון. נכון. זאת אומרת, לא יצויר שהייתי נולד ברגע הזה, לא הייתי יודע שום דבר על העולם. נכון. בקושי הייתי יודע שזה לא אני. בקושי הייתי יודע את זה. ואני בעצם הבנתי, לדוגמה, שאחרי כל הסיפור, אני עדיין יודע שזה שולחן. עכשיו, שתבין, ברמה פרקטית, הייתי קם בבוקר, הייתי רואה מולי מנורה וארון, וזה היה מבאס אותי, למה אני רואה שניים? כאילו, זה לא ב... לא באיזה סיפור, ב... וזה מירר לי את החיים. כאילו, זה לא... לא מספר איתך כזה, אני אמרתי, עד שאלה, הסוף. אבל אפשר שאלה בתוך הסיפור להשחיל? כן. אם נגיד, קרה לך ש... שקמת בבוקר וראית ארון והתבאסת לאללה, כן? למה לא חזרת באותו רגע לאותה חוויה של הסיפור? כי הבנתי ש... אני אסביר לך. תראה, קודם כל, אם זה היה עד הסוף, לא הייתה בעיה. רק לא... אולי זאת מסקנה לא בשגויה, אולי אין בעיה. בסדר, בוא נבדוק, בוא נבדוק, תראה. קודם כל, אני בהבנה שלי הבנתי שאם כבר, אז כבר. אם זה כל כך טוב וזה כל כך משחרר, אז אני רוצה עד הסוף. עכשיו, אני ניסיתי לעשות את כל התרגילים שאני יכול כדי לגרום לעצמי שאני לא יבדיל בין המזגן לבילון. לא מצליח, אני רואה אלה שניים. זה סימפטום. אה? זה סימפטום. בסדר, בסדר, בסדר. לא, אבל מה שקורה, אבל מה שקורה זה שגם במדיטציה, בתרגולת, אני עדיין צופה במחשבות באות והולכות. אני עדיין רואה אותן. זה לא שאני לא רואה את המחשבות. אני עדיין רואה מחשבות. נכון שאני רק מתבונן בהן, נכון זה, אבל אני עדיין רואה אותן. ואני הבנתי שאם אני עדיין רואה אותם, אז זה לא מספיק טוב. בסוף אתה לא רואה אותם. אתה לא רואה אותם. בסוף אין כלום. לא, בסוף אתה, בסוף, אם אתה מסתכל לסוף, אבל ביום יום, אתה לא בסוף. כל רגע אתה נמצא שם בעצם. ואם אתה קצת... תראה, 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 בוא נגיד משהו, אולי לך המדיטציה עברה, בסדר? בוא, תקשיב, בוא אני רוצה לספר משהו. אני מבחינתי מדבר על האני שלי. זה יכול להיות שתגיד לי, אבל בסוף אין כלום. אני לא חוויתי שאין לי, אני לא חוויתי כלום. אני חוויתי משהו. לא, אני מבחינתי ניסיתי, עשיתי, ועדיין חוויתי משהו. עכשיו אתה יכול להגיד לי, עד מחר אבל הבנת שזה כלום. לא, אבל אני עדיין לא, חווה משהו. יש פה שתי אופציות, אוקיי, אוקיי. כן. אז יכול להיות שיש פה שתי אופציות, נכון? אם... אתה יכול להגיד שלא תרגלתי, נכון? כן, בדיוק, שעוד לא הגעת לפיינל לדגו הזה. שעוד לא, שעדיין נכנסת במשהו. ובגלל אוקיי. זה חווית משהו. ומי שבסוף מבטר על משהו, אז לא חווה כלום. אז כלום. מי שבסוף מוותר על משהו? מוותר אפילו על משהו. הכל יכול להיות, הכל יכול להיות. אני מדבר, קודם כל אני מדבר... אז הנה, אז מהמקום הזה... לא, לא, אני לא מסכים, לא. אני אומר הכל יכול להיות כדי לצאת דחובה. אני לא באמת מסכים. אז אל תגיד מה שאתה מתכוון עליו, תהיה... לא, אני לא, קודם כל, לא, קודם, לא, לא, לא. אני מדבר ביחס לאותו רגע בציר הזמן שבו חשבתי שזה לא עוזר לי. באותו רגע שחשבתי שזה לא עוזר לי, אז מבחינתי יכול להיות שלא תרגלתי נכון מדיטציה. בסדר? יכול להיות. אבל מבחינתי, אחרי כל התרגולות, אני לא הצלחתי להביא את עצמי ל-100%. מילת המפתח היא 100%. לא 98, 100%. מוחלט. שאני שלא חסר לך כלום. לא, לא, לא. מה זה 100%? אם אני אפילו מרגיש שלא חסר, אם אני יודע שאני קיים, אני בבעיה חמורה, כי זה עדיין שתיים. אם כשאני הולך ברחוב, אני אומר, זה לא אני, אני בנפרדות. לא ראיתי כלום. עד הסוף אני רוצה. לא הגעת לאחדות. אה? לא הגעת לאחדות דרך המדיטציה. זה מה שאתה אומר. באמצעות השיטות שידעתי, כל שיטה שתביא בספר, השיטות, לא הצליחו. אני הגעתי ולא הצלחתי להישאר שם. הייתי כמה שניות. באמת. היית שם? כן. היית מדביקה דלת, משהו. לא, יצא.
אבל אתה... איפה זה היית שמה? איפה היית שמה? מה זה היית שמה? איפה היית שמה? אז את לא הבנת מה אני מדבר. אפשר לומר משהו? באחדות, כן הבנתי. למה שם? כן, אני מדבר על משהו אחר. אפשר לומר משהו? באחדות, שלא להבדיל בין כלום לשום דבר. לא להבדיל בין... חלל, הייתי במרק סמר. היי, זה לא מספיק. אוקיי, אוקיי, אוקיי. דומה? זה תמיד דומה. זה לא המקורי. אני מסביר עוד פעם, כן, מה אתה רוצה להגיד? אני אדבר על משהו אחר, מה לעשות? אתה אומר לדעתי שוב על מה שאני שומר, מה שאני שומר, כן? מה שאני... אתה מדבר על 100%, וגם הוא דיבר על 100%. רגע, אני רק מבקש, אני אשמח שכאילו תמשיך איתי, שהוא לא פתאום יעשה את השיחה, אני כבר מבקש. לא, אני אדבר איתך, נו. הוא אומר 100% לדגור. אני לא יודע איך הוא עושה את זה, אבל הוא אומר 100% לדגור. אתה גם כן מדבר על 100%, לא משלם מה. מה זה משלם 100% של מה? 100% של משהו. אני רוצה להסביר משהו. אני רוצה להסביר משהו. כשאני נגיד יושב איתו, ואני אומר לו שהמדיטציה, אני חושב שזו שיטה גרועה, נניח. למה אני אומר לו את זה? למה אתה אומר את זה? למה אני אומר לו את זה? אני אסביר, אז אני אסביר למה. אם הייתי צריך לדבר איתו אישית, אז אולי לא הייתי אומר לו שמדיטציה גרועה. כשאני אומר מדיטציה גרועה, זה לא עבורו, זה עבור מי ששומע את השיחה אחר כך. עכשיו, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? האדם, נגיד שהוא אומר, אבל במדיטציה אין אני בכלל, נגיד, ואני אומר, אתה יודע, כשאני תרגלתי מדיטציה, אני עדיין הבדלתי ביני לבין לא אני, נגיד. עכשיו, בן אדם אחר כך ששומע את זה, הוא צריך להחליט איפה הוא מזדהה. זה לא רק בשבילו. בשבילו אולי אני מדבר איתו בנושאים אחרים בכלל. Okay. כל בן אדם יבדוק האם הוא... אם הוא יגיד, וואלה, הוא צודק, אז זה כבר לא מנת מה אמרתי. אני מדבר בשביל אלה שמתרגלים, והם לא הצליחו להשתכנע שהם באחדות. זאת אומרת, אני לא שוכנעתי. יש פה שתי אופציות, בסדר, אז יש פה שתי אופציות. אחד זה לנסות דרכים אחרות, והשנייה זה ללכת ללמוד. אולי אני לא מבין את הדרך, בדיוק כמו שהתכוונו אליה. אולי אני עושה רק כמעט, אבל לא לגמרי. אז אני הלכתי לבדוק. הלכתי לבדוק. אז אולי לא מספיק. הכל זה נכון, יכול להיות, אבל בוא תקשיב מה קרה אחר כך. באותו תקופה זה היה אולי לא מספיק. אוקיי. אותו תקופה. עכשיו, אני מבחינתי רציתי 100%, ואני גם לא יודע אם הוא מדבר על ה-100%. אתה יכול להגיד, כן, אני מדבר על ה-100%. אני לא יודע אם אתה מדבר על ה-100%. כמו שאני לא יכול לדעת אם אתה מדבר. לא, אבל אני אומר, ברמה הצהרתית אני מדבר על 100%. אני אומר, אני מצהיר... מה זה 100% בעצם צדך? מה זה אומר 100%? לא אכפת לי, לא. מה זה? לא משנה, שנייה. מדברים בהגדרות אבל. תדעי לענות. אוקיי. לא משנה מה. אני אמרתי 100%, הוא אמר 99%. לא משנה מה זה 100%, ואני אמרתי מה הוא אמר 99%. אבל זה כן משנה, לא אמרתי 99%. לא, בפעם הקודמת נגיד שדיברנו. בדרך כלל שנה לא הייתי... אמרנו משהו אחר, אמרנו אם יש סבר, אין סבר וכו'. זה דוגמה, אני נגיד 100% טוטלי. אני... הבנתי שיש פה בעיה ספציפית, לא משנה אם אני צופה במחשבות, הם צופות בי, אני בתוכם, הם בתוכי, אני חולם אותם, הם חולמים אותי, שנינו חולמים אחד את השני, מישהו חולם את שלושנו, לא משנה. אני הולך ברחוב, אני אומר, הקיר הזה זה לא אני, לא רוצה את המחשבה הזאת, לא רוצה שתיים. וזה לא עזר לי שאני רק צופה במחשבה שאומרת לי שזה, כי אז אני צופה במחשבה, שתיים. לא, הצלחתי לברוח מהשתיים. עכשיו אני שואל שאלה, האם אתה חושב שתרגולת מדיטטיבית יכולה... ואחר כך קרה לי סיפור המשך. כן. שאז יש את ההמשך של הסיפור. אבל בוא נגיד נעצור פה. האם אתה חושב שהמדיטציה יכולה להביא את הבן אדם למצב שהוא באמת לא יבדיל בינו לבין הקיר? כן, בטח, שלא יהיה לו שום פרשנות על העולם. כמו אפס, חדש. לא, רגע, סליחה. אני לא מדבר שלא יהיה לו פרשנות. אז איך אתה יודע שזה קיר עם זה פרשנות? רגע, תעצור שנייה. אני לא מדבר שיהיה לו פרשנות. לא, שהוא לא יתפוס שום הפרדה. לא רק שאין לו פרשנות, שהוא באמת לא מבדיל. אז אני אומר, הבדלה. זה, אני מבחינתי אומר להפוך אותו לתודעה של נער, בסדר? כן. תשמע, יש את החלק הראשון, טוב, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל החלק הראשון... איך התהליך הזה קורה? בסדרת האירועים שקורים, כן? החושים מדווחים אינפורמציה. הם לא אומרים לך זה שולחן, הם לא אומרים לך זה נפרד, הם לא אומרים לך כלום, מביאים לך פיקסלים, נכון. מידע חשמלי. אז אם אתה ברמה הזאת, אתה לא מפריד בין כלום, אתה רק מקבל תמונה ואתה לא יודע מה היא אומרת בכלל. אבל זה גם לא מספיק טוב. אתה רוצה גם לא לראות תמונה בכלל? כן, לא רוצה לראות שניים. לא רוצה שתהיה שם... לא רוצה שהחושים שלך יפעלו? אני לא רוצה שתהיה לי חוויה של לא אני.
זה לא, אין לך חוויה של אני או לא אני, זה רק חושים, יש לך תמונה. אני לא רוצה שתהיה לי שום תנודה בתוך המוח של שום שינוי, בשום צורה, בשום הקשר, בשום זווית, בשום עניין, לא אכפת לי אם אני צופה בזה. החושים שלך פועלים במצב הזה או לא פועלים? על מה אתה מדבר? החושים שלך פועלים? במצב הזה של מה שאני תופס את המדיטציה? ברור שהם פועלים. לא. על מה שאני מדבר בסוף? כן. החושים שם פועלים או לא פועלים? בסוף זה סיפור, הסוף שלי זה עניין אחר. למה אתה מדבר? לא, רגע. אין לי סוף, אין לי פתרון, נגזר עלינו לסבול. זה לא נושא השיחה עכשיו. לא משנה מה הסוף שלי. לא משנה. אתה רוצה מצב שלא יהיה שום תמודה בתודעה, כן? לא, אני אסביר, אמרתי לך מה רציתי אז. לא מה אני רוצה, מה רציתי. אני ראיתי, איך שאומרים, טעמו רוקי טוב. אני טעמתי את השיטה. ראיתי, וואלה, זה טוב. כי כל התסכולים שלי זה מדברים שהיו או שיהיו. הרי אני אף פעם לא מוטרד משהו שקורה כרגע, למרות שכאב זה משהו שקורה כרגע, אבל גם כאב הוא, אתה נותן לו משמעות של משהו שהיה ויהיה. זאת אומרת, נגיד, אתה יכול להגיד כל הבעיות, זה דברים או שהיו שיהיו. אבל כאב זה משהו שהוא כרגע אני חווה אותו. אבל אמרתי, גם כאב, אם נגיד אני אמחק את הזיכרון שלי לגבי הכאב ואת הפרשנות העתידית, אז יהיה 0% כאב, נגיד, לדוגמה. אבל בכל מקרה, אני ראיתי שזה כל כך טוב. אמרתי, וואלה, אז אני רוצה. לא. שהמחשבות שלי לא השתנו, למה אני צריך כל הזמן לראות תנודתיות? למה זה שחת הדעת? אוקיי, ואז מה קרה? עכשיו רגע, רגע, עכשיו, עכשיו. ואז אני ראיתי שהדבר הזה לא פתר לי את זה. עכשיו יש לי שאלה, היא בשיטה שלך. אולי הבעיה הייתה הרצון שלך, ולא המחשבות. לא משנה, זה הרצון שלי מתחלף, לא אכפת למי. אני לא רוצה שהתודעה שלי תחווה, לא רציתי. שהיא תחווה שום שינוי בשום הקשר, בשום נושא, בשום זווית, לא מצד הרצון, לא מצד המחשבה, לא מצד התחושה, לא מצד החושים. אז עדיין נכנסת ברצון, היה לך רצון מאוד חזק שנכנסת בו. נכון. אוקיי, זאת הייתה הבעיה שלך. אז איך פותרים אותו? מרפים ממנו. איך? מרפים. טוב, תראה, לא, בסדר, שנייה, אני מבין. אוקיי. עכשיו תקשיב, אני אמרתי לך, חלק מהשיחה שלנו היא לא רק בשבילנו, אם אתה אומר מרפים, אוקיי, לך זה עבד, לי זה לא עבד. אבל לא, אבל איך? מה לעשות פרקטית? הנה, אני מת. מה איך לעבוד? איך? מה לעשות? איפה ללחוץ? כי רגע, שנייה. כי היום, רגע, שנייה. לא, שנייה, כי היום, אם מישהו אומר לי, אני רוצה להרפות מהרצון, אני אומר לו, תקשיב, תעשה את זה, וזה יגרום לך להרפות מהרצון. כי אמר לו, מה לעשות? אמר לו, תקשיב, תלחץ פה, זה יעד הרצון. אז אני אומר, תשב במדיטציה, כל פעם שתתאפס על משהו, רגע, אבל מה זה קשור לרצון בכלל? מה? כן, כל פעם, מה זאת אומרת כל פעם שתתפס על משהו? מה איזה רצון? יש לך תשב לא עושה שום דבר. הרצונות יבואו, ילכו, הכל... אבל יש לי רצון, לדוגמה, לא לעשות שום דבר, זה גם רצון. יש לי רצון, לא לסבול, זה גם רצון. כל פעם שהרצון הזה יבוא ויעלה... מה זה כל פעם? כל הזמן יש שם הרצון. להתבונן ברצון הזה, עד שהוא... אבל להתבונן זה גם חוויית נפרדות. לא. למה לא? כי להתבונן זה פשוט לא לעשות כלום. אני מבין. אני מבין מה אתה אומר, אבל ברף... אני בועל אקטיבי, תסתכל עושה משהו. אני מבין מה אתה אומר, אני מבין מה אתה אומר. ברף שלי, בסטנדרטים שלי, אם אני חווה שמשהו קורה, אני בבעיה חמורה. מה אתה רוצה ממך? בסטנדרטים שלי אמרתי, אם אני יודע על קיומו של דבר שהוא לא אני, אני בבעיה. נכון, כי אז אתה בנפרדות. נכון, אז לא הבנתי, אז מה אם אני רק מתבונן? ואל תעשה כלום, עד שתמות בפנים, עד שלא יש לך כלום. אבל ניסיתי וזה לא הצליח, מה נעשה? אז לא, נעשה עוד, עד שלא יודע מה. לא, אבל אני כן יודע מה, כי היום כשאני מסביר למישהו, אני אומר לו תקשיב. אז אוקיי. לא, אל תשב, קום, תעבוד, תשב פה, תעשה את זה, זה יעבוד לך, תעשה, יעשה. בסדר, סבבה, אני לא אומר שהדרך שלך לא נכונה, וגם, אגב, אני... תכף נבין גם מהי בכלל. בסדר, כן, נבין גם מהי. אני רק אומר... אבל לא הבנתי איך מה הפתרון, אבל אתה יודע מה הבעיה שאני התקלתי בה? רגע, מה זה רגע? בוא נהיה פרקטיים. שאתה אומר שב על זה, מה פירוש שב? שב פיזית? שב פיזית, ואל תעשה כלום. ישבתי פיזית. עכשיו לא עושה כלום, עצמתי לה. עכשיו רגע, שנייה. אבל הישיבה הזאת לא הצליחה להפסיק לי את זרם המחשבות. אתה יכול להגיד שאני לא מזדהה איתם, אתה יכול להגיד שאני לא מעניין אותי, אבל אני עדיין מודע לקיומה. תרגל מה? לא לעשות כלום. תראה, רגע, אבל אם אני לא אעשה כלום, אם אני לא אעשה כלום, בסדר, אז אני פשוט אמור תוך כמה ימים. אז תתרגל את זה כל יום, לא כל היום. אני רוצה 24 שעות בממה להשתחרר מחלת נפרדות. תגיד, בדרך שלך, בן אדם מיד מגיע לזה או שזה לוקח קצת זמן? אם הוא עושה את מה שאני אומר, זה מיד מגיע לזה. מיד, תוך שנייה ככה. תוך שנייה, אתה אומר לו, הנה סק הגעת. למרות שזה המון זמן, שנייה.
בוא נהיה רגע רציניים, בלי שטויות. לא, אני רציני איתך. אוקיי, יש פה אנשים שהולכים בדרך שלך, אפשר לשאול אותם? לא, לא, לא. מה, לא? קודם כל תשאל אותי. לא, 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 חכה רגע. קודם כל בבקשה שהדו-שיח יהיה בינינו. זה מקובל? מקובל, אז אתה אומר לי ש... רגע, שנייה, שנייה. שנייה, שאתה אומר הולכים בדרך שלי. בדרך שאתה מסביר. מי זה? כי הוא החליט שהוא הולך בדרך שלי, אני חושב שהוא לא הולך בדרך שלי. אז מה אם הוא בא לפגוש אותי כל שבוע? מה קרה? תשמע, רגע. פעם אחת הוא לא עשה את מה שאמרתי לו. פעם אחת, אני אמרתי לו לעשות משהו. אני אמרתי לו לא לעשות כלום, הוא פעם אחת לא. לא, אבל אמרתי לו לעשות תרגיל ספציפי והוא לא עשה אותו. יש תרגיל ספציפי שאמרתי לו לעשות, והוא עשה הכל חוץ ממה שאמרתי לו. התרגיל הספציפי זה לא לעשות כלום. אז הוא יישב, הוא ינסה לעשות משהו אחר, אני אגיד לו, לא, לא, עזוב, אל תעשה כלום. הוא יבוא, ינסה משהו אחר, לא עובד לי, וזה, לא, עזוב, אל תעשה כלום. כל פעם נראה איפה הוא עושה משהו, איפה הוא כן עושה משהו, ושם נראה... עכשיו אני שואל שאלה. בוא נניח לדוגמה שמישהו... ברגע שהוא הבין את זה, אז נכון, זה ככה. רגע, בוא נעשה דוגמה. קודם כל אני לא מסכים. אוקיי. לא מסכים, אבל בוא נבדוק. נגיד, מה זה לא... למה אתה לא מסכים? תכף נראה למה אני לא מסכים. אני אסביר עכשיו למה אני לא מסכים. לא, אני לא מסכים שגם אם אתה לא עושה כלום, גם אתה בבעיה. אוקיי. אבל בוא ננסה להבין מה זה לא עושה כלום. כן. בוא נניח לדוגמה שבן אדם בא אליך ואומר לך, אני צריך בשמונה בוקר ללכת לעבוד. מה אתה אומר? אל תלך לעבוד. לא קשור. תקדיש לזה זמן נפרד. אוקיי, אבל הוא רוצה, אבל הוא רוצה. רגע, מה זאת אומרת? הוא רוצה להגיע למצב שהוא 24 שעות לא מבדיל בין דבר להיפוכו. יפה, אז הוא צריך להגיע לזה זה? קודם כל פעם אחת. פעם אחת תקדיש לזה זמן בנפרד. אז מה, כל יום שעה נגיד? לא יודע, כמה שצריך באותו בן אדם, באותו מקרה, באותו זמן, כמה שיש לו, כמה שאפשר. אוקיי? ואחר כך זה ילווה אותו, אבל שיגיע לזה... אבל מה זאת אומרת ילווה אותו? למה שזה ילווה אותו? למה שהוא ימשיך ללכת בבוקר לעבוד? טוב, אני אסביר. הוא יכיר את עצמו, הוא יכיר את עצמו לפני הנפרדות, לפני הפרשנויות, לפני מה שזה לא יהיה. לא, זאת בעיה. למה שהוא יכיר את עצמו? אני מדבר איתך על מצב שבן אדם מגיע למצב שהוא לא מבדיל בין דבר להיפוכו. זה נגמר להכיר את עצמו, הוא לא מכיר כלום, אין כלום. בסדר, הוא חווה, מילים בעייתיות, הוא חווה את עצמו. נו? במצב הזה, הוא חווה את עצמו לפני הפרשנויות, לפני הכל. לא טוב, לא טוב. מבחינתי לא מספיק טוב. אז איך אתה רוצה להגיד על זה? מה תגיד על זה? איזה מילים תמצא לזה? הבן אדם אומר, אני רוצה להפסיק להיות קיים, לא רוצה לדעת שאני קיים, מה עושים עם זה? לא רוצה לדעת מי אני, לא רוצה לדעת איך אני, לא רוצה לדעת מה האמת, לא רוצה לדעת כלום. בסדר. חק אותי, אתה יכול למחוק אותי? איך עושים את זה? איפה מוחקים? איפה המוח? אני אגיד לך, אני אגיד לך. אתה כבר עכשיו לא יודע, אתה רק חושב שאתה יודע. אוקיי? מדהים. וכמו אגיד למישהו רעב, אתה כבר שבע. כן, לא. לא, okay. זה לא אותו דבר. אוקיי. Okay. ודבר שני, לך תתרגל, והתרגל פה זה מילה בעייתית, אני יודע, לך תלמד, או בוא תלמד, לא לעשות כלום. לא לנסות להשפיע על המציאות בשום דרך. אבל זה לא עוזר. אני מסכים איתך שזה טוב. פעם אחת תגיע עד הסוף. פעם אחת תגיע עד הסוף של מה? שהוא לא משפיע על המציאות? פעם אחת תיגע בכלום הזה, תהיה בכלום הזה, ואחר כך כבר אתה מאדם אחר. אני לא, אני מסכים, אני מסכים איתך חלקית. תקשיב שנייה, תקשיב. נגיד אתה אומר, תתרגל, להסכים חלקית, שלמה אני, אם רוצים, אני רוצה 100%, זה נקרא שלא הסכמתי בכלל. עכשיו תראה. אתה אומר... אתה יכול להסכים חלקית ב-100%. עכשיו אני, כל דבר יכול להסכים חלקית. החלקית יכול להסכים לכל דבר. עכשיו תראה. תסתכל. לא, גם להסכים 100% לכל דבר אתה יכול. אולי, עכשיו בוא נראה. ביחסי אי אפשר, אי אפשר בעולם שלנו להסכים כל דבר מהחול. כי יש דבר והיפוכו. אתה רואה, הוא לא מגיע להתגשם, אתה רואה? הוא מבקח איתם דברים בסיסיים. תסתכל. לא משנה, בוא נמשיך. אתה אומר שהבן אדם, נגיד, לא יזדהה עם... מה אמרת? שלא יזדהה עם לשנות את המציאות? שלא ינסה להשפיע על המציאות בשום דרך. לדוגמה, אני מבחינתי, ההגדרה הזאת היא בעייתית, אני אסביר לך מה הבעיה. למה? כי נגיד שהוא מצליח להגיע לאפס, מה אמרת? שהוא לא ישפיע על המציאות בשום דרך. לא ינסה שום ניסיון להשפיע על המציאות. בוא נניח שהבן אדם מגיע ל-0% רצון לשנות את המציאות. אוקיי. לא, להשפיע על המציאות, נגיד. כן. אבל האם הוא עדיין יודע שיש מציאות? האם הוא עדיין יודע שהמציאות משתנה? הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע שהמציאות משתנה? הוא לא יודע כלום באותו זמן. אין מי שיפה. איך? אבל איך עושים את זה? אין שם כלום. אז אני אומר, שב ותרפה. תתגור, תרפה מהכל, כל מה שיעלה, תרפה. טוב, תראה, אני מבין מה אתה אומר. וזה, כמובן שאיך זה הולך? זה הולך בתהליך פרטני. כן, יש מורה, יש מי שמלמד, יש מי שמכוון. אבל אין, אבל לא הבנתי. אבל תקשיב, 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 תקשיב. אבל אתה לא מתרגיל עכשיו. תקשיב, אני לא בן אדם, תקשיב. אני לא יכול להעביר איתך סשן, כי אתה לא מתרגיל עכשיו. השאלות שלך הן לא אותנטיות, לא באות מתוך החוויה של הקשיים האמיתיים שלך. כשבן אדם בא עם קשיים אמיתיים ואותנטיים, אז אנחנו עוזרים לו להתבונן ולראות איפה עדיין נאחז, מה קורה? אבל הרף של האנשים... אתה עדיין חושב שאתה עושה לא כלום, אבל אתה בעצם עושה משהו. לא, אבל אתה... אני מפריע לי הקטע שלך אם העושה לא עושה. כי זה לא הפוינט על העושה, זה יודע. האם אתה יודע משהו? אוקיי. לא אכפת לי מה אני עושה, אני לא אכפת לי עושה לא עושה. אני לא רוצה לדעת, אני לא רוצה לראות הקיר. מה עושים עם זה? אוקיי,
לא מצליח, אני פותח טענה, צובט אותי יתוש, אני מרגיש אותו, מה עושים? זה אותו דבר, כי אם אתה חושב שאתה יודע משהו, אז אתה בהכרח תנסה להשפיע על זה, אתה לא יכול להישאר אובייקטיבי, ברגע שאתה חושב שאתה יודע משהו, מיד יהיה לך רצון וניסיון להשפיע על זה, אתה לא יכול להישאר שם. איך אני גורם לכך שגם אם יקחו פטיש וידפקו לי על הראש, שאני לא ארגיש את זה? מה עושים? שלא תרגיש את זה? לא, שאני לא יודע שזה קרה בכלל. עכשיו אני לוקח פה פיל ויורה בו, אני יודע שזה קיים. אתה רוצה שהחושים שלך יפסיקו לעבוד? שהחושים, שהמחשבות... לא יפסיקו לעבוד שום דבר? כלום. לא, אין לי בעיה, לא, לא, שנייה, שנייה, שנייה. לא, שנייה. לא, אם הייתי חושב שזה הכל, זה היה יותר פשוט, פשוט קופץ מהגב. בדיוק. אבל לא, יש חובה יותר חמורה. מה יותר? כי החושים זה הבעיה הקטנה של הגוף. אני רוצה שלא רק החושים של הגוף לא ישדרו אינפוטים, אני רוצה שגם, יש גם אינפורמציה שהיא לא מגיעה דרך החושים. נגיד לדוגמה, אוהב, לא אוהב, זה לא אינפורמציה שדרך החושים. נכון. עכשיו רגע, אבל אני רוצה להגיד דבר נוסף. זה לא שאני רוצה שהגוף לא יקבל אינפורמציה מהחושים. זה לא מעניין אותי מה קורה עם הגוף. אני רק לא רוצה לדעת על זה. מבחינתי שהגוף ילך לעבוד, יאכל, ישתה. למה אני צריך לדעת על זה? מה זה העניין שלי? למה אני צריך להיות מודע למה הגוף עושה? יש אש שיברח. למה זה קשור אליי? למה אני צריך לדעת על זה? איך אני גורם לעצמי לא לדעת כלום? אז אמרתי, באותו רגע, באותה חוויה של אחדות, אין מי שידע, אין מה לדעת. אני הבנתי, אבל לא הבנתי איך עושים את זה. לא הבנתי בדרך שלך איך עושים את זה. אתה רק שבת, תנסה לא לעשות כלום. לומדים לא לעשות שום דבר. אז תראה, אני ניסיתי ללמוד לא לעשות שום דבר. אוקיי, לא הצלחת להגיע. מישהו אחר לא יכול להגיע. לא, בסדר, אני מבין מה אתה אומר. אתה אומר שאולי מישהו הצליח להגיע. אני מבחינתי, סדר. עכשיו, אני מבחינתי, אני מבין מה אתה אומר. אני מבחינתי, המשכתי לחפש, ובסוף הגעתי למשהו ספציפי. מבחינתי, מי שעבר אותו הגיע, ומי שלא עבר אותו לא הגיע. חד וחלק. עכשיו יש רק שתי אפשרויות, או שהוא שמתרגל את המדיטציה הזאת, או כל תרגולת רוחנית אחרת, או שהוא עשה את זה, ואז הוא חכם סלש טיפש כמוני, או שלא, ואז הוא טיפש או חכם הפוך ממני. הפוך ממני. אוקיי, אבל את זה, זהו. לסקנה הזאת הגעת על סמך. אז אני אסביר לך, כי אני מבחינתי, לי לא עבד, תשב, אל תנסה לעשות כלום. לא יודע כלום, אני לא עושה כלום, אני לא קם בבוקר מהמיטה, אני נשאר במיטה, באמת לא עושה כלום, באמת כפשוטו. אתה אומר לי, אל תלך לעבוד. אני גם לא הלכתי לעבוד, גם לא הלכתי לאכול, אמרתי, לא עושים כלום, לא עושים כלום, מה לעשות? אבל עדיין, אני רואה, קיר, ארון. לא רוצה לראות כאילו. אני לא לעשות כלום ועכשיו בחוץ, כן? זה מעניין אותי, אני לא רוצה להבדיל בין דברים, השינויים האלה מעיפים אותי, למה אני צריך למה לקפוץ? דלת, קיר, דלת, קיר, למה? מה, למה אי אפשר שקט? למה אי אפשר, למה אני צריך שתיים? למה אי אפשר אחד? לא, עכשיו אתה אומר לו, אל תעשה כלום. עצמתי את העיניים, הכל, המחשבות ממשיכות. עכשיו דרך אגב, הם גם לא היו יותר לאט, כי 24 שעות ביום היה אותו כמות מחשבות, רק דברים אחרים. אז כנראה שעדיין נאחזת. אני יודע שאני אחזתי, זה לא כנראה, אני יודע שאני אחזתי, רק אני גיליתי שאני לא מצליח לא לאחז. אז אני אומר... שלא משנה מה אני עושה, אני את אותו כמות זמן למטרק. אני יכול להגיד משהו? כן. אני מבין שעד אותה נקודה זה לא עבד לך, אוקיי? נכון. אתה לא יכול להסיק מזה שזה לא יעבוד למישהו אחר. אני יכול להסיק מזה. אני אגיד לך למה אני מסיק מזה. אני אגיד לך למה, בוא נסביר לך למה. אני... זה, רגע, זה כמו שאני אגיד, אני רוצה להגיע להודו, אוקיי? רגע, אולי אני צודק דרך. הלכתי להודו 10 קילומטר, 20 קילומטר, 50 קילומטר הלכתי להודו, הלכתי 1,000 קילומטר להודו, לא הגעתי, התייאשתי, אמרתי לא מתאים לי, הלכתי לכיוון אחר, אוקיי? אבל עכשיו אני אומר לך שאם תלך 6,000 קילומטר, אתה תגיע להודו. אתה שואל, איך אני על סמך מה אני יכול להשיג כשהתרגולת הזאת לא עובדת? כן, אז אתה שואל, אז אני אסביר לך. אני אומר שאתה לא יכול להסיק. אז אני אגיד לך למה אני הסקתי, ולמה אני עומד מאחורי מה שאמרתי, וגם איך ברמה הלוגית אפשר להסיק. אתה אומר, אולי אליעד לא תרגל מספיק, ואם אתה תהיית שב שם עוד 3 שנים, אז אני... זה אגב אפשר להגיד את כל דבר. נכון, כל דבר, תנקה את הרצפה. לא ניקית מספיק. תמשיך. אולי לא ניקית, תמשיך. אבל גם על הדרך שלך אפשר להגיד את זה. לא, אבל אני אגיד לך למה לא. אני אגיד לך למה לא. כל דרך אפשר להגיד את זה. לא, שנייה, קודם כל לא. זה הקטע שכאילו מוזר אצלך, שאתה אומר ש... אחד הדברים מוזרים. אחד הדברים, סליחה, תיתן לי לא להחמיר לך מספיק, ש... רגע, אני רק צריך לתת תשובה לעוד דבר. איך אני יכול להגיע למסקנה שהדרך של המדיטציה לא יכולה להביא אותי לאיפה שאני רוצה? אז בוא נראה, אז דרך אגב, בדרך שלי זה דרך של דברים מדידים. כי אפשר למדוד, אפשר לדעת, אפשר לדעת מה לא עשית נכון. אוקיי.
זה לא, טוב, תקשיב, שב עוד 3 שעות ביום. לא, אני אגיד לך בדיוק מה לא עשית נכון. בדיוק מה לא עשית. זה לא... גם בדרך של המדיטציה אפשר. אבל לא אמרת לי מה לא עשיתי נכון. כי אתה אותנטי עכשיו. אתה מדבר איתי על משהו תיאורטי. אז הנה, הנה, הנה. אז זה ההבדל ביני. לא. אתה לא תוכל לענות לי. אני יכול, למה לא? אני יכול. אפשר להציע משהו? נו, כן. אפשר להציע משהו. אולי אפשר לעשות מישהו שישאל שאלה. אתה תגיד, הוא יגיד ונשמע מה... לא, אני לא רוצה. הצעה? ההצעה נדחתה ב-0% קולות. הכל שלי מכריע. לא, כי זה אפשר לא רוצה, זה יותר ברור מבחינה... באמת? מתודולוגית. באמת אתה צריך את זה? אני לא רוצה. יפה, אז גם עלינו את הסיפור. את יכולה בבקשה לשים לי, משאר? בסדר, אם רוצים להבהיר את הנושא יותר. מה אתה רוצה? מה השני? טוב, עכשיו... בוא נמשיך את העניין. עכשיו, אתה שואל... תראה, אחת ההוכחות, או אחת, או אחת הדברים שיכולים לגרום לכך שלפחות צופה מהצד לחשוב שאני ואתה לא מדברים על אותו דבר, זה בגלל שבסוף אנחנו לא מסכימים. עכשיו אפשר להגיד שאני לא מסכים כי זה תרגיל שיווקי או משהו, גם זה אופציה. אבל אני... או שאתה משלט את עצמך. כן, אבל אם אני משלט את עצמי, זה אומר שלא הגעתי לסוף. כי לא יכול להיות שאני הגעתי לסוף שלך, ושאני אומר שאתה לא הגעת, כי אז זה אומר שאני נוחל. ואם אני נוחל, אז לא הגעתי לסוף של האמת. אם אני נגיד אומר שכולם הם זה ורק אני, נגיד שאני אומר כזה דבר, זאת אומרת שאם אני צודק, אז המצב גם חמור, וגם טוב מאוד שלפחות יש מישהו שהגיע. ואם אני לא צודק, אז לא יכול להיות שאני גם הגעתי, כאילו לא יכול להיות, או כמעט לא יכול להיות, שאני ואתה מכוונים לאותו מקום, וששנינו עומדים בראש ההר, ואני אומר לכם, הוא טועה. ואתה אומר לי, לא, רוצו, הוא מסכים איתי. זה קצת בעייתי. עכשיו בוא נמשיך, בוא נמשיך. טוב, טוב, הגענו לשאלה מאוד ספציפית. איך אני יכול לדעת שמדיטציה לא עובדת? אולי, באמת, אני צריך להמשיך לתרגל את אותה פעילות, כפול יותר זמן, ללכת עוד 100,000 קילומטר, ואני אגיע. אז אני אתן לך זה, אז תסתכל. אני הגעתי להבנה מסוימת של התהליכים במציאות. אוקיי, עכשיו, במציאות שלנו יש חוקיות, יש חוקי פיזיקה, חוקי זה, חוקי, יש כל מיני חוקים. העולם שלנו פה לפי חוקים. עכשיו, אתה יכול להגיד שהחוקים עצמם הם רק אקראיים וזה וכולי. אבל בעולם שלנו דברים עובדים לפי חוקים. יש 1 ועוד 1 שווה 2, לא שווה 3, לא משנה כמה פעמים אני אנסה. 1 ועוד 1 שווה 2. עכשיו, כשאני חקרתי את ה... כשאני בזמנו, לאיפה זה שלח אותי המצב שהגעתי אליו? לאיפה זה שלח אותי? זה שלח אותי לבדוק מה אני צריך לעשות, איך אני יכול להגיע ל-100%. ואז הייתה לי באמת את השאלה, אולי לא תרגלתי מספיק מדיטציה, אולי אני צריך פשוט להמשיך, לנסות, כמו היהודים, 3,000 שנה. איך, תפלל, זה לא רק יותר זמן באותה טעות שאתה חוזר. לא, יותר בהתמדה, יותר... כן, כן, ניסיתי. לא בהתמדה יותר, בחוסר התמדה. ממש טוב. יותר משהו אחר. פחות. בכל מקרה, אני הבנתי שאני צריך לנסות להבין את הבעיה. אמרתי, בוא ננסה להבין את הבעיה, ואם אני אנסה להבין את הבעיה, אז אולי אני אבין האם אני לא עושה מספיק טוב את הפתרון, או מה בדיוק הסיפור. עכשיו, בכל מקרה, אני התבוננתי בעניין, ואני הגעתי להבנה מאוד רצינית בסיפור. אני הבנתי שבעצם אני נולדתי עם שתי אקסיומות לצורך העניין. כאילו, יש לי מחשבות, ועכשיו אפשר להגיד שהמחשבות, אני שולט בהן, הן שולטות בי, הן באות לבד, אני מתבונן, ואפשר להסתכל על זה בהרבה זוויות. אבל היו שני דברים, או על כל הפנים דבר אחד, שהרגשתי שזה כאילו נכפה עליי. שני דברים שהם נכפו עליי שהם לא בשליטתי. אחד מהם זה שאני רוצה משהו, כאילו אני בשום שלב לא זוכר שאמרתי, תסדר לי רצון. אני כאילו, אני בלי רצון, אני חייב איזה רצון. לא מצאתי מה אני רוצה, אני החלטתי לרצות, למה שאני ארצה? הרי אם אני לא קיים, למה שאני ארצה שיהיה לי רצון? כאילו, אני הבנתי, תראה, אני קמתי בבוקר וראיתי שיש לי רצון למשהו. מה? משהו אני רוצה. לא משנה מה תיתן לי, אני רוצה. תביא לי הכל, הכל זה שלך. אני רוצה משהו. מה? אתה יכול להגיד שהבעיה זה שיש לי רצון. רגע, רגע, עוד לא דיברת על מה הבעיה. אני חושב שיש אותי, שיש איזה מישהו שיש לו את זה. רגע, שנייה, עוד לא דיברת על מה הבעיה. קודם כל אני מנסה מבחינת ניתוח המצב, ניתוח העובדות. קודם כל בוא נבין מה העובדות. כן. העובדות הן... העובדות היא זה לא... אבל אתה כבר טועה פה בעובדות. לא, מה ראיתי באותו זמן? מה הבנתי באותו זמן? אני אומר, מה הבנתי ביחס לאותו זמן? אוקיי.
שיש לי ויש רצון ויש שלי, והרצון הוא שלי. לא, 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 רגע. אני מבחינתי הבנתי שבמחשבות אני יכול להזדהות, לא להזדהות, לחשוב על משהו אחר. אבל יש אני. יש איזשהו אני שהוא מזדהה, שיש לו... לא, זה לא יש אני, זה אני. זה לא יש אני, זה אני. אני, כן. אפשר להגיע לך, שנייה. יש פה שני רבדים. רובד ראשון, החיצוני, זה הרצון. אני ראיתי שיש לי רצון. עכשיו, אני לא זוכר שאני ביקשתי את הרצון. לא זכור לי מתי אני לא... עכשיו, זה גם היה לי הגיוני שאני לא ביקשתי את הרצון. למה זה הגיוני שלא ביקשתי את הרצון? כי לא יכול להיות שאני אבקש את הרצון אם אין לי רצון. כאילו, אם אין לי רצון, אז איך ביקשתי את הרצון? עכשיו, אמרתי, אני מת להיפטר מהרצון. לא מצליח, איך אני מפסיק לרצות? הבנתי שגם זה שאני רוצה לרצות, להיפטר מהרצון, גם זה רצון. אם אני לא משנה מה, זה רצון. ולא מצליח, איפה אין רצון הזה? איפה אין רצון? עכשיו רגע, רגע. ואז הגעתי לבעיה יותר חמורה, שהבנתי שהרצון, מבחינתי לפחות שהבנתי, שהרצון תלוי בקיום. והקיום שלי הוא בטוח לא תלוי בי. כי אם אני כלום, אם אני לא קיים, אז איך אני עשיתי את עצמי? זאת אומרת, משהו יוצר אותי. משהו מהווה אותי, מחיה אותי, משהו. מישהו חולם אותי, נגיד. נגיד שמישהו חולם אותי. משהו יוצר אותך. נגיד שמישהו חולם אותי באנלומיה. עכשיו, איך אני יכול להפסיק, איך אני יכול לגרום לו להפסיק לחלום אותי? מה אני עושה? לא רוצה לתחלום אותי, תשחרר אותי, תפסיק לקום, תתעורר, לא תחלום אותי. מה אני עושה פה? אז הבנתי בה יותר חמורה. הבנתי בה יותר חמורה. שגם אם הוא יפסיק לחלום אותי, אז אני בעצם יהיה בתוכו, ואז אני אסבול בעולם שלו. זה כאילו, כי אם נגיד, עכשיו יש חלום, והבן אדם מתעורב, אז כל מי שהיה בתוכו, נכנס אליו. בכל מקרה, אני הגעתי... לא, בוא לא ניכנס לזה, לא משנה, בכל מקרה. על השניים הראשונים אני מסכים, השלישי... לא משנה, לא משנה. זה היה בשביל האנלוגיה, לא משנה. הרעיון הוא שאני בעצם הבנתי שיש פה בעיה, מה שנקרא בעיה קיומית. מה זאת אומרת, הבעיה קיומית? הבעיה שאני קיים. ולא מצאתי, ואני הבנתי שברמה הלוגית, השכלית, שלא משנה מה אני עשיתי, עושה, יעשה, אני תקוע בתוך לופ של קיום. אני יכול לשבת, אני יכול לעמוד, אני יכול לחשוב שאני לא עושה כלום, אני יכול לחשוב שאני עושה משהו, אני יכול לחשוב שאני יש, אני יכול לחשוב שאני אין, אני יכול מה שאני רוצה לחשוב, אני יכול לחשוב שאני לא קיים, מה שאני רוצה. אבל אני קיים, ואני לא יכול להפסיק להרגיש את זה שאני קיים. זאת אומרת, יש תחושה של אני, התחושה הזאת לא מצליח לחבוט אותה. לא מצליח לחבוט אותה. ואז אני הבנתי ששום תרגולת לא תעזור לי, זאת אומרת. הבנתי, כי זה לא משנה מה אני אעשה, כל מה שאני עושה הוא בתוך כשאני אומר, אני עכשיו יושב, נגיד לדוגמה, נגיד שאני אומר, אני רוצה להעלים את עצמי, ואז אני בא לך, מה לעשות? אתה יודע, שב, אל תעשה כלום. אוקיי, אני עכשיו יושב, לא עושה כלום. אני יושב, לא עושה כלום. לא, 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 אני לא עושה כלום. לא, אני לא עושה כלום. לא, אני לא עושה כלום. אבל פה אתה כן. כן, אבל אני לא יכול להפסיק את זה. לא יכול להפסיק את זה. טוב, טוב, אז אני לא אעשה את זה. לא, לא, אל תחשוב שאתה לא עושה כלום. לא, לא, אל תעשה את זה שאתה לא עושה כלום. לא, לא, אל תרצה את זה שאתה לא רוצה. אני לא מצליח להיפטר מהאני הזה. לא מצליח, לא מצליח. זה בגלל שיש לך דפוס של כל הזמן לאחז למשהו, אז בשביל זה... לא מצליח להיפטר ממנו. אם היית בא אליי במצב כזה... לא, אם היית באמת ולא מצליח. אתה באיזה מצב, אתה באיזה גילית במצב הזה? שנייה, רגע, לא, הוא אומר משהו שהוא שגר, אם באמת לא מצליח, לא הצלחת, בסדר, חלאס, גמרנו. נכון, זאת שאלה מעניינת. אבל הלב שלי אמר לי שיש פתרון, למרות שאני לא יודע מה. אז לא היית בשלימות שם. מה? למה? אתה צודק, ניסיתי, וחלס, לא ניסיתי את זה יותר. אתה צודק, נכון. ניסיתי עד הסוף, לא עבד לי, והפסקתי לנסות את זה, נכון? כן, מקשיב. אם היית בא אליי במצב כזה, אז לא הייתי אומר לך שבא שתעשה כלום. הייתי עובד עליך. הייתי אומר לך שבא, תתרכז בנשימה. שבא, תתרכז רק בנשימה. איך זה גורם לי להפסיק לך? אוקיי, מה זה אומר פרקטית? פרקטית אתה יושב, נגיד אתה מתרגל, התרכזות רק בנשימה, או באיזשהו אובייקט. הפסקת להיחס בכל הניסיונות, לעשות, לא לעשות. אני לא מסכים איתך. אל תגיד לי מה אתה לא מסכים. תתרכז, המילה תתרכז, לא. אבל עוד לא סיימתי לדבר, אוקיי. אז אל תחתוך אותי. לא, אתה אומר מה יש בסוף. אל תחתוך אותי שנייה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בן אדם שבא במצב כזה נוירוטי, כן? זה שהוא כל הזמן בסטרס, הוא מנסה כל הזמן. אז לא, אני לא הייתי אומר לו שבא עכשיו אל תעשה כלום. הייתי לוקח אותו למדיטציה שבה הוא יצליח להתרכז במשהו אחד. זה כמו שאתה חדומה. ת
תינוק בוכה, רטוב לו, לא נעים לו, החיתול זה, הוא רעב וזה, מיליון יש לו בעיות, פתאום אתה נותן לו צעצוע, הוא כולו עם הצעצוע הזה אחד, אוקיי? אז הייתי עובד עליך באותה צורה. הייתי אומר לך, שב, תתרכז בנשימה, לאט לאט היית לומד להתרכז רק בנשימה, ושם אתה קיים, יש דואליות, יש הכל, כן? לא נפטרת משום דבר, אבל למדת להתרכז רק במשהו אחד, ואז הייתי לוקח... אבל זה לא נכון מה שאמרת עכשיו. אוקיי, אז אני אומר... אגיד לך למה זה לא נכון. אתה יכול להגיד לי למה זה לא נכון? כן, ואנחנו נסכים על זה. לא, למה אתה אומר לא ניסיתי את זה? אל תגיד לא ניסיתי, כי ניסיתי. כי אתה היית בגלל של לנסות. זה אחרי הרבה שניסיתי את הרצוע בנשימה. עכשיו סתכל, למה לא? כי להגיד תתרכז בנשימה, זה עצמו חוויה של דואליות. אני יודע, אני לא אמרתי, זה רק מלמד אותך להתרכז עכשיו. יותר קל להיפטר ממשהו אחד מאשר להיפטר מהרבה דברים. ואתה מסכים איתי? לא. אוקיי, אז אני מהניסיון שלי... נגיד לך למה לא? כי המהות של הבעיה היא אותו בעיה, זה לא משנה. המהות היא אותה מהות, אבל עכשיו אתה הצלחת להביא את עצמך למשהו... אני אתן לך דוגמה, נגיד שאני, יש לי דף נייר, נגיד שיש לי דף נייר שיש בתוכו נקודה אחת שחורה, ואני רוצה שהוא 100% יהיה לבן. עכשיו זה לא משנה אם יהיה בו 90% שחור או 2% שחור, איך נפטרים מהאחוז האחרון הזה? מה, אוקיי, הצלחתי להתרכז באחד, ואיך אני נפטר מה הייתה, סתם, תן לך דוגמה, גיבלת, הבעיה הייתה שלך שאתה כל הזמן נאחז ברצון לא להיות קיים, אוקיי? לא, אני לא, זו לא את הבעיה שלי. סתם דוגמה. אוקיי, נניח. אתה בא אליי עם בעיה, תשמע, אני כל הזמן רוצה לא להיות קיים ואני לא מצליח להפסיק עם זה. לא, זאת לא הייתה הבעיה, אבל הייתה בעיה אחרת. יש לי רצונות ואני לא מפסיק... לא רצונות, לא, בוא נחדד יותר. אני לא רציתי לדעת. אוקיי, יש לך רצון לא לדעת. לא, הבעיה לא ברצון. לא ברצון. איך לא ברצון כשאתה קודם אמרת לי שזה רצון? לא, אני אסביר לך. מבחינתי, אם אני יודע משהו, אם אני יודע, הנה, קיר, אם אני יודע, אם אני מבדיל, כמו שאומרים, אם אני פקחת, אין שני. מה היה הרצון שיסר אותך באותה תקופה? אני אסביר לך, זה לא היה... כבר אמרת, כן, אבל לא, אז בוא נחדד, אז אנחנו מחדדים, כי הרצון זה היה לבוש של משהו אחר. אני לא רציתי להיות בחווה של נפרדות, מה זה אומר אבל? אם אני מבדיל בין קיר לאין קיר, אז אני לא חווה שלמות. מה, איך אני מפסיק להבדיל בין קיר לאין קיר? לא אכפת לי מה הכותרת של הרצון שלך, היה בך רצון? אבל לא הבעיה ברצון. לא הבעיה ברצון, גם אם תבטל לי את הרצון. נגיד שביטלת לי, מחקת לי את הרצון. בסוף. אני מבדיל בין הקיר לאין קיר. מה סיפרת לי קודם? אני הולך עם מה שאתה אומר. עכשיו אתה קודם כאילו סותר את עצמך. אני הולך עם הסיפור שאתה סיפרת. מה היו שתי תובנות שהגעת? שהבעיה היא שכל הזמן יש לך רצונות. מילים שלך. אמרת. הבעיה היא שכל הזמן יש לי רצונות ואני לא יכול להפסיק לרצות. לא, רצון פירושו חוויית חיסרון, זאת כמובן הרצון. whatever, זאת הפרשנות שיש לך. מה המשמעות? מה הבנתי באותו תקופה? הבנתי שרצון פירושו שאני רואה דברים לא מושלמים. אני חוזר על מה שאתה סיפרת. אז בוא נדייק את זה, אוקיי? נדייק את זה עד אינסוף, לא נצא מזה. היה לך רצון, וכל הזמן היו לך רצונות, תחושת חוסר, תקרא לזה מה שאתה רוצה, והבעיה השנייה שהבנת שכל עוד אתה קיים, משהו מקיים אותך, ואתה לא יכול להפסיק לרצות. לא, אני לא יכול להפסיק להיות קיים. אתה לא יכול להפסיק להיות קיים, אוקיי? עכשיו, מתוך זה, מה הרצון שנבע מתוך רגע, אני רוצה לחדד את הדבר. אפשר לחדד אותו? בוא נחדד אותו. אבל אתה יודע שאין סוף לחידוד. אבל סליחה, אז מה? סליחה. אני טוען שהמדיטציה לא עובדת. אתה אמרת לי, מי אמר, אולי אתה תרגל יותר זה יעבוד. אז הנה, בוא נחדד, אבל בוא נסביר. אני יודע מי אמר אולי. אבל בוא נסביר. אני יודע שהיא עובדת, ב-100%. בעיניך. בעיניי, ואתה מדבר בעיניך. בסדר, אז בעיניי, לא, אבל אתה בסדר, אז אני אומר שבעיניי לא עובדת. אני אומר שהדרך שלך לא עובדת, אגב. אני יודע, אז אני אומר... אתה אומר שהדרך שלי לא עובדת. נכון. ועל זה אני מוזר לי שזה אתה אומר את זה. אז אני רוצה להסביר את זה. הנה, אנחנו כבר פה, בוא נסביר, אז נחדד עוד קצת. אבל כשאני מנסה לזרום לקו מחשבה שלך, אתה אומר, רגע, לא אמרתי את זה. כי אני חושב שהוא לא היה מדויק. אבל הוא אף פעם לא יהיה מדויק. אבל בוא נדייק אותו יותר. תראה, המטרה שלנו זה להבין. אז מה? אבל אתה לוקח את השיחה סיידוויז, אנחנו לא מגיעים אף פעם לזה. למה? אנחנו מבינים יותר מאשר קודם. אוקיי, אבל אם יש פואנטה שאני רוצה להמחיש, זה לא מאפשר את זה. אז תמחיש את הפואנטה, בסדר, תמחיש את הפואנטה. אוקיי, אז הפואנטה היא מאוד פשוטה. נגיד על הנשימה. בן אדם בא אליי, לא אתה, עזוב, בוא נדבר ממך כי זה קשה. מישהו בא אליי ואומר לי, תשמע, אני רוצה להפסיק לרצות כל הזמן. כל הזמן אני רוצה דברים, אני לא שולט באיזה נמאס לי, זה גיהנום. בסדר, אוקיי. אוקיי, אני רוצה להפסיק לרצות וכל היום אני מנסה, אני יושב מדיטציה, תפסיק לרצות, אל תרצה יותר, זהו, מספיק, לא לרצות, לא לרצות, כולו כבר ראות עם הסיפור הזה, אוקיי? הוא בא אליי, אני רואה אותו ככה. אני לא אומר לו שב, אל תעשה כלום. אני אומר לו, אל תפסיק לרצות, אבל תתרכז רק בנשימה. תתרכז רק בנשימה, כאילו אין שום דבר ביקום הזה חוץ מנשימה. הוא עושה, אם הוא מתרגל את זה,
הוא מגיע למצב שבלי לשים לב בכלל, הוא ירפא מהרצון הזה לא לרצות, ועכשיו כולו בנשימה. למה? הוא רוצה להתרכז בנשימה. לא, אבל עכשיו הוא רק בנשימה. הוא לא רוצה לא לרצות, הוא רוצה להיות בנשימה עכשיו. כל הרצון שלו הוא להיות בנשימה. הוא כאילו ירפא מהדבר הזה שהוא בא אליי. נכון, אני רוצה להסביר. רגע, שאני תרגלתי נשימה, אז מה שקרה לי זה ש... רגע, אולי אני חושב שיחק שסיים את המשפט. אני משלימה לך. לא, זה לא, שהוא יגיד מה שהוא רוצה. בסדר, ואם אין בעיה, בכיף. אחר כך שהיא תגיד את הגרסה שלנו. בקיצור, אז אני אומר, בלי שהוא שם לב בכלל, הוא הפסיק להיחס ברצון הזה לא לרצות כל הזמן, עכשיו הוא נאחד במשהו אחר, אני מסכים. הבעיה לא נפתרה. איך פתרנו? אז רק הוא א' בבית. אבל מהבית הזה יותר קל להשתחרר. ואת זה איך פותרים? ואז אני אומר לו, אל תעשה כלום. ואז הוא יותר רגוע, הוא יותר קל ועכשיו, ואז אני אומר לו פשוט שבא... אתה יודע מה, אני לא מסכים איתך על אז הוא יותר רגוע. אתה יודע מה המשמעות שבן אדם את כל הרצונות שלו מרכז בדבר אחד, הוא הרבה יותר רגוע? כן. הוא את אותו כמות מסה מרכז למקום אחד. נכון. בוא אני אחדד את הסיפור. מה את רצית להגיד? רציתי להגיד שכשאני רוצה להתרכז בנשימה ובא לי... מחשבה אובססיבית של רצון, נגיד, ל... אובססיבית קומפולסיבית או רגילה? מחשבה שחוזרת כל הזמן בי, והיא מטרידה אותי, אז אני כבר לא, נגיד, שאני רוצה בעל עשיר, אז אני באיזשהו שלב, אני מפסיקה להזדהות ולהיות, וואה, איך אני רוצה ו... אלא אני אומרת, רגע, אני עכשיו רוצה לנשימה. אז המחשבה הזאת הופכת לרק מחשבה. וזה עוזר לי לתפוס מרחק מכל המחשבות בעצם, ואז גם אני יכולה לתפוס מרחק מהרצון להתרכז בנשימה. אתה מבין? מה שאת רוצה. על זה שהריכוז בנשימה הוא מרחק. אני אבל לא מסכים. אין ויכוח. אני מבין, לא מסכים. אין ויכוח על זה שהריכוז בנשימה כתרגיל מרגיע. זה מיליוני אנשים. יש מיליוני אנשים שאומרים על הדברים, אני לא מסכים אף אחד. אוקיי. על זה שזה מרגיע. יכול להיות שאני טועה, אבל יכול להיות שאני צודק. את המחשבות ואת האינטנסיביות שלהם. לא מסכים, זה מלחיץ. מלחיץ הרבה יותר. ממש לא. טוב, שלא אני אומר שכן. עכשיו בוא נתחיל. לא, אבל לא, אליעד, שמע, זה... זה לא נכון. על זה כבר יש כל כך הרבה עדויות שאני אפילו לא חושב שצריך להתפקח פה. יש, לא, לא. לעומת אפס עדויות של אנשים שבאים לפה ומקבלים רק יותר תסכול מאשר הבנה. אבל עדיין ממשיכים להגיע לפה. מעניין למה באמת שאלה טובה. כנראה שהלהרפות בנשימה לא עבד להם. מצחיק שהלפה כל פעם משתנה לאחרונה. רגע, שנייה. מבחינתי יש מיליוני עדויות על זה של להתעסק בנשימה, זה משחרר ומרגיע. ויש מיליארדי עדויות על אנשים שהפסיקו לנשום בכלל, שבכלל נרגעו. הפסיקו שום דבר. בסדר, זה לא קשור לעניין. טוב, בוא נמשיך. לא, אני רוצה להמשיך את הסיפור. מה אתה רוצה להגיד? מה עם הצופה? תמיד אתה תקוע עם הצופה. אתה לא היית פה בהתחלה, דיברנו על זה בהתחלה. עכשיו, אני רוצה לדבר על זה עכשיו. דבר על זה אחר כך, אם תרצה. אני רוצה לחדד את הנושא. אני מבחינתי הבנתי משהו על החיים. הבנתי שלצערי או לשמחתי שום דבר בחיים לא מושלם. מה זה לא מושלם? פירושו ששום דבר הוא לא סך כל הדברים. לא משנה מה אני אעשה, שום דבר הוא לא סך כל הדברים. בעברית קוראים לזה לא מושלם. עכשיו אני הבנתי שכאשר אני יודע משהו, לא משנה מה. מה זה מושלם? בוא נדייק. זה מה שבשביל זה חילדתי. מושלם פירושו שאין בו שום חיסרון. שהוא לא חסר שום דבר. שאין שום דבר שהוא לא. תן לי דוגמה שאני אבין. דוגמה. הקוס הזאת, יש הרבה דברים שהיא לא. היא לא שולחן, היא לא זה, היא לא זה, היא לא הרבה דברים. יש בה... למה אתה צריך שתהיה הכי שולחן והכל ביחד? למה יש דורם לך שתהיה? מה החליט על זה? למה שתצא? מה רע לך בקוס? למה זה שתהיה שולחן? לא, אז לא מרע לך. למה אתה צריך שתהיה? לא, כי לי היה רע מזה. זה לא מרע לך. היה לי רע מזה שזה לא שולחן. אוקיי. מסביר לך כפשוטו. אני סבלתי מזה שזה לא שולחן. מזל שלא אשפזו. היום אני הולך לבית משוגעים, את המושפזים אני מוציא החוצה, כי כמה שהם משוגעים, אני הייתי יותר מהם. עכשיו בוא תסתכל. בוא אני אסביר לך משהו. אני הבנתי שהתודעה שלי, אם היא מודעת לדברים, אז היא בעצם מודעת לחסרונות. היא מודעת ליתרונות יחסיים ולחסרונות. כל דבר שאני מודע לקיומו, אם אני מודע לכך שיש פה קיר, אני בעצם מודע לכך שיש פה משהו ואין פה משהו. כי אם הייתי חושב שיש פה הכל, לא הייתי יכול לדעת שזה קיר. כי כשאני יודע שזה קיר, אני בעצם יודע שזה לא משהו אחר. עכשיו, אני רציתי להיפטר מהדבר הספציפי הזה. להפסיק לדעת. אני אומר לך כפשוטו. קמתי בבוקר, יום חדש,
קיר, ארון, למה שניים? לא כלום, לא רוצה שניים. למה אני צריך להבדיל בין דבר לדבר? למה אני לא יכול לראות אחד? למה שניים? אבל אני שואל אותך. לא, אני אישית מבין אותך דווקא, אני סתם צוחק. רגע, ואני, בסדר, בסדר, ואני מבחינתי, רגע, אז אני מדבר על משהו יותר עמוק, אני מדבר לא על תיפטר מהרצון. אני רציתי להיפטר מכך שהתודעה שלי יודעת, לדעת זה סוג של חיבור, דמיון, הזיה, לא משנה, אבל היא יודעת, קשורה, בצורה כלשהי, למשהו שיש בו חיסרון. אני, מבחינתי, אם אני יודע שיש קיר, אני בבעיה. למה? מבחינתי אז. למה? כי אם אני יודע שיש קיר, אז בעצם אני יודע על קיומו של חיסרון במציאות. עכשיו אני בא שיהיה קיר, רק אני לא רוצה לדעת על זה. ולא אצלה, ועכשיו אני אגיד יותר מזה, גם אם אני לא יודע שיש קיר, גם אם אני מתרכז רק על משהו אחד, עצם זה שאני יודע שאני ולא אני, אז אפילו שאני יודע שאני קיים, אני בעצם יודע על חיסרון. כדי לדעת שאני קיים, אני בעצם צריך לחשוב על משהו שאני לא. כדי לדעת, אני... נכון, ברגע שאמרת אני, אמרת שזה אני, וזה לא אני, בוא. ולא, הצלחתי להיפטר מלדעת שאני קיים. לא הצלחתי להיפטר, איך אני מפסיק לדעת שאני קיים? אתה יודע, התחושה של האני הזאת, איך אני יכול למחוק את עצמי? כי אתה יודע, זה כמו נגיד, תנסה למחוק את עצמך, אבל אתה, כאילו אתה נשאר, אתה צריך למחוק את עצמך, כאילו אתה צריך לומר לך... כאילו כמו נגיד שאתה מנסה להסתיר את עצמך עם עצמך, אתה אומר, איך, אבל לא מצב שם אני אעשה, אז זה אני. נתקלת בפרדוקס. בפרדוקס שלצערי הרב, בתקופה היא גיליתי שאין לו שום פתרון לוגי לצורך העניין. כמו לכל פרדוקס, אין לו פתרון לוגי. נכון, אז קודם כל מבחינתי, אז קודם כל מבחינתי, עד שאני לא אדע תשובה ברורה, קודם כל בסוף גיליתי מה הפתרון של הפרדוקס, אבל עד שאני לא אשמע מישהו שאומר לי, תקשיב, במדיטציה אתה יכול להפסיק לדעת כל דבר ואפילו להפסיק לדעת שאתה קיים. עכשיו אני אומר לדעת, להפסיק לדעת פירושו שאני לא יודע שיש פה, תראה, אם העולם הזה זה חלום, אם העולם הזה זה חלום בדימוי, בדימוי אם הוא חלום, אני זוכר שכשאני קמתי מהחלום אני לא המשכתי להיות מוטרד במה שהיה בחלום, אז לא הבנתי, אם הבנתי שזה חלום אז למה אני ממשיך להתעסק איתו? כאילו, אם זה חלום, זה חלום. אבל אני לא זוכר שכשאני קם מחלום בלילה, אני חוזר לפתור שם את הבעיות. לא, לא זכור לי. אמרתי, אם באמת זה חלום, אז למה אני צריך להמשיך להיות פה? למה, מה, אי אפשר להתעורר ולסגור? למה אני צריך, מה יש לי פה? מה לי ולזה בכלל? מה זה נותן לי? מה נותן לי החלום? מה אני צריך את זה? לא רוצה את זה, ואני לא מצליח להפסיק לחלום. לא מצליח להפסיק להיות בחוויה של צמצומים בין דבר. לא מצליח. ועד שלא, ולכן אני אומר שמדיטציה לא עובדת, או שום שיטה אחרת לא עובדת, כי יש דבר ספציפי. אז אני יודע שמדיטציה מביאה אותי בדיוק לזה. אני מבין, אבל אני עוד לא הבנתי, יש פה שני דברים. אחד, אני עוד לא הבנתי איך היא מביאה לזה. אם היית מבין איך היא מביאה לזה, לא היית יכול להגיע. רגע, שנייה. אחד, עוד לא הבנתי איך המדיטציה מביאה לזה. שתיים, הבנתי שיש משהו אחר שבכל מקרה צריך לעשות אותו, ובלעדיו זה לא יעבוד לך. אז אני אומר, אתה יודע, המדיטציה לא עובדת. אופם, יש משהו ספציפי שצריך לעשות אותו. עשית, סיימת, לא עשית, לא סיימת. אבל לא יותר כנה אם היית אומר, אולי המדיטציה עובדת, אולי היא לא עובדת, אני לא יודע. אני מוכן מהיום להגיד, שנייה. אני עוד אלך. רגע, אבל עוד לא סלבה. אני מוכן מהיום להגיד שאולי המדיטציה עובדת, אבל באותו משפט אני אגיד שאולי גם להיות עובד זבל זה עובד. כי זה ברמה הלוגית, שניהם יכולים להיות נכונים. מה שונה מדיטציה מכל פעולה אחרת? שתיים זה פעולות שנובעות מהאני. היא הפעולה, היא הדבר היחיד שהוא לא פעולה. אז בכל דבר אחר, אני יכול להגיד לך, אז לישון, אז לישון. לישון זה התרגול... לא, סליחה, רגע, לא משנה אם זה פעולה או לא פעולה, זה לא משנה, לא משנה אם זה פעולה. משנה אינן עקרוני, שהאני לא יכול להעלים את עצמו בכוחות עצמו. ולא אכפת לי עם פעולה, בלי פעולה, עם ריכוז, בלי ריכוז. לא משנה. אבל אתה עדיין לא מבין את העיקרון שאני מדבר עליו. אז תסביר את העיקרון. אז אני אסביר. נגיד למשל, בוא נגיד שיש אוקיינוס, כן? באוקיינוס יש תופעות כמו גלים, טורנדו, כל מיני דברים, כן? כן. בוא נגיד שהתודעה שלנו זה אוקיינוס. כן. אבל בתודעה הזאת, יש תופעת טבע שנקראת תחושה של אני, כאילו יש איזה אני נפרד. בתוך התודעה הזאת גדל איזה תופעת טבע, איזשהו גל, איזשהו צונמי, איזושהי טורנדו, שנקרא תחושת אני, חוויית אני נפרד, כן? עכשיו, מה עושים כדי שזה לא יהיה שם? מה הגל יכול לעשות? כן, הוא לא יכול לעשות כלום. אוקיי, אז למה לא יש לך מדיטציה? בשביל מה זה נתן? אבל הדוגמה שנתתי, כן? או אם נדמה את זה לשריר, נגיד, כן?
שריר שהוא מקובץ, תפוס, כן? מה הוא יכול לעשות כדי להפסיק להיות תפוס? כל דבר שהוא יעשה זה מאמץ, אוקיי? אז הרעיון הוא ללמד אותו איך להרפות. אני לא מסכים. אוקיי, אתה יכול להסכים. אני למה אני לא מסכים? קודם כל, כי להרפות זה גם שוק של מאמץ. אבל נניח שזה מאמץ להרפות. לא. אבל נניח שאתה צודק. נניח שאתה צודק, נניח. נניח שאתה צודק. אני לא מבין. תן לי להמשיך. בין שני הדברים. אתה צודק, אין הבדל. אני לא מבין את ההבדל. אתה צודק, אין הבדל. הנה, אתה החכם בעולם מבין שאין הבדל. הנה, עלית, תפסת, אין הבדל. רגע, אני רוצה להמשיך. לא, תן לי להמשיך. טוב. תקשיב. בוא נניח שזה לא להתאמץ. נניח שזה... זה גאוניות. זה לגלות איך לא להתאמץ. מדהים. אבל, אי אפשר להגיע לזה ב-100%. אני רוצה להמחיש לך את הדבר. אני אסביר לך. נגיד לדוגמה, שטום וג'רי נגיד, בסרט, יש כזה לפעמים, אתה מכיר את המיק-מיק? מיק-מיק. יש כזה קטע שהוא צונח, הוא שמנסה לתפוס אותו, אז לפני שהוא מתנגש, הוא שם שלט, אומר בבקשה תעצרו את הסרט. אוקיי. כאילו הוא רואה שהוא בדרך ליפול למטה, אז הוא כאילו מביא סרט, אומר בבקשה תעצרו את הסרט, לפני שאני חוטף את המכה. אוקיי, עכשיו. בוא נניח, נגיד, שג'רי, או תום, אומר, תקשיב, נגיד שהוא מתעץ עם ג'רי בסרט. אומר לו, תקשיב, אני התעפתי כבר לרדוף אחריך, חלס. מה אני צריך לעשות כדי לצאת מפה? מה אתה אומר? לא יודע מה? מה עכשיו אל תרדוף אחריך? יישב שם זה. אבל הוא לא יכול לנטרל את עצמו לגמרי. אני אחדד לך את מהות הדבר. בגלל שלא אני מחליט אם אני אהיה קיים, לכן אני יכול לשנות את מה שאני עושה, אני אבל לא יכול לשנות את הדבר שלא תלוי בי. מה שתלוי בי, או מה שאני חושב שתלוי בי, אני יכול להפסיק אותו. אומר לי, אתה כל יום עובד, אל תעבוד, תעשה פחות, תחשוב שאתה עושה פחות, לא משנה. אבל אני לא יכול לבטל את הבסיס, כי הבסיס לא אני החלטתי עליו, הוא לא בשליטתי. אני לא החלטתי לדעת שאני קיים, אז איך אני יכול לנטרל את הלדעת שאני קיים? המסקנה היא שאתה לא קיים, לפי דעתי. שנייה רגע. רגע, אז אפשר להגיד משהו? לא, אני אחדד את השאלה עוד פעם. אני אחדד את השאלה עוד פעם. אבל אני מה שאתה אומר זה נכון. אני אחדד את השאלה עוד פעם. אני אספר לך... אני אחדד את השאלה, רגע, אני רוצה לחדד את השאלה. מבחינתי ההצעה הזאת, אם היא נכונה, לא, ההצעה הזאת, אם היא נכונה, אני רוצה להסביר, מהות השאלה היא, מאחר שלא אני בוחר אם להיות קיים או לא להיות קיים, שום דבר זה לא מוחלט, בסדר? אני מדבר על מה שחשבתי באותו תקופה. לא, אבל אתה אומר דוגמה שאתה לא יכול לבטל את הרצון הראשון אני. אני היום חושב שאני בוחר אם להיות קיים, אני יכול לבטל אותו, אוקיי? איך? מי יודע? לא, לא משנה, אני שנייה, שנייה. אתה אומר שאתה לא יכול לבטל את זה. אבל תן לי לשים את הרעיון. אז אם זה באמת... ולכן אין פתרון ורימיתי אותך עד היום, והנה חשפנו את זה. לא שרימית, זה לא העניין של... מה זה השאלה הזאת? לא, כשאתה אומר... תגיד לי, זה שאלה? אה? פה. אנחנו תכף נעשה הפסקה. זה לחוץ? רוץ. לא, לא, לא. לא, אני רוצה להמשיך. לא, כשאתה אומר אי אפשר, אז... תקשיב, כשאני אומר אי אפשר, אני יודע למה אני מתכוון אי אפשר. עכשיו תמשיך, אי אפשר, למה מי אתה שתגיד אי אפשר? אני יודע איך אפשר. אז אני אעזיר אותך. אני רציתי לשתף אותך במה... רגע, אנחנו תכף... רגע, שנייה, אני רוצה לחזור על השאלה עוד פעם. הנושא פשוט, מאחר שלא אני, אתה יכול הכל, אני רוצה, אני לא רוצה, אני אפסיק לרצות, אתה לא אפסיק לרצות, מה שאתה רוצה. אבל התחושה שאומרת אני לא החלטתי שתהיה פה. אני לא זוכר שבשלב כלשהו אמרתי בוא, לא זוכר, לא יודע. עכשיו, ואני הבנתי שלא משנה מה אני אעשה בתוך האני, עדיין זה אני. אני רגוע, אני לא רגוע, אני ישנו, אני איננו. עכשיו, נעשה הפסקה ונמשיך. כי המשוגעים צריכים לצאת להירגע, הם לחוצים. כן? אתה רוצה שלשאול שאלה? שואל שאלה. לא, בהקשר הזה, שאתה יכול, אתה יכול להבין שכל זה לא אמיתי, שאתה רק חווה את זה ושזה לא אתה. אני לא רוצה לחוות כלום. לא יודע מה, אם זה אמיתי, אם זה לא אמיתי. זה לא אומר שאתה חווה את זה, אתה אומר, אני קיים כאקסיומה. תקשיב, אני אסביר לך מה שאמרת לו, אם אותך זה משכנע, אני שמח בשבילך לך תרקוד ברחוב, אותי זה לא סיפק. אותי לא סיפק שהבנתי שזה אשליה. אני לא רוצה לדעת שיש אשליה, לא רוצה לדעת את קיומה של אשליה. לא מעניין אותי שזה אשליה, לא, אני לא רוצה לדעת על זה. עכשיו, אתה אומר, כן, אני לא יודע על זה. אוקיי, אם אתה באמת לא יודע על זה, אז סבבה לך. אני לא רוצה להאמין בזה. לא רוצה לדעת שזה קיים. אתה שמעת? אני לא רוצה לדעת על זה כלום. לא רוצה לדעת על זה, לא רוצה לדעת מזה, לא רוצה שום קשר לזה, רוצה שקט. מוחלט, טוטלי. 0%.
לא אשליה, לא חצי אשליה, לא אני חושב עליו, לא הוא חושב עליי, לא אני חושב על עצמי, כלום. בסדר, אז אתה אומר, אני לא רוצה, אתה מניח שאתה יודע משהו. תקשיב, זה הכל סיפורים, כי בחוויה שלך, אתה עדיין חווה חיסרון. זה לא משנה לי אם אתה מספר ככה, אם תספר ככה. אם אתה משוכנע שאין לך חיסרון, אני שמח משלך סבבה. אני אותי זה לא שכנע, אבל אני מצאתי את הדרך איך לפרוץ את המנגנון. טוב, עכשיו אנחנו, אתה רצה להגיד משהו? מה אתה רצית להגיד? מה התובנות שלך? לא, תראה, אני שומע אותך. אני מודה ומתוודה, יש לי מורה טוב. אתה גם מודה וגם מתוודה? גם מתוודה, כי מורה טוב, אבל... אני רואה בסופו של דבר, אני אגיד לך מה אני רואה, בחוויה שלי. אתה מדבר על צורה מסוימת, הוא מדבר על צורה מסוימת. זה לא משנה על איזה צורה תדבר. על איזה צורה? צורה. אתה פתאום אומר לי, גיליתי שזה לא אפשרי. גילית שלא אפשרי. לא, אז גילית. אני לא מסכים איתך. אתה צודק, המילה גיליתי לא מדויקת. כי אם זה היה ב-100%, זה היה מחויב. לא מסכים. נכון, אתה צודק, זה לא 100%. ומה אתה רוצה להבין? אתה רוצה להבין להבנה? שבסוף יש תהליך מאוד ספציפי. של התבוננות שכלית מאוד ספציפית, שאם אתה תתבונן בה, זה יעשה לך פיוז בתודעה. ואז מה יהיה? ואז יהיה משהו אחר. מה יהיה? מה אכפת לך? אולי נגלה לך.